קטע קטן, מרכאות. אחד האנשים שרציתי לפגוש מזה זמן רב היה הסופר גבריאל גרסיה מרקס. מי שכותב כך יודע שהסופר אינו בדיה. הוא פוגש אותו בבוגוטה, הוא מנהל שיחה אינטנסיבית המייצרת קשר אישי ומחויבות הדדית, הוא משאיר בידיו שני ספרים של עמוס עוז ככתוב, שזה עתה תורגמו לספרדית. זה מוכרח היה להיות סופר ממשי. שמעון פרץ, בבקשה. אנחנו אינם הבנים של הורינו, אלא הילדים של מה שהיינו בחיים שחלפו. כך כותב אוקטוביה פז, שמתאר את התפיסה ההודית בדבר גלגול נשמות. דומה שזה נכון גם לגבי כתיבתו של עגנון. היא איננה מוגבלת ליחסי הורים-בנים, אלא גם שקועה ביחסי תקופות, כאשר הסופר יודע יפה שאין תקופה אחת דומה לקודמתה, אף על פי שהיא הולידה אותה. עגנון כותב על הכתבים בחיינו לא פחות מאשר על ארצות הנות של הורינו. וכדי לעשות כך, הוא מצרף מה שהיה לו ויש לו משפע, מרחק וחוכמה. המרחק נוצר בעיקר מכוח סגנונו. עד שאנו באים לפניח מקורות לשונו, בריא לנו ששפתו אינה דומה לשפה אחרת, לא זו שקדמה לו ולא זו שהתקיימה בשעת כתיבתה. היא שפה ייחודית, היא קורצת לנו עין, היא מרימה לנו גבה, היא מעוררת בנו חשדנות והערצה לחילופין, היא מכריחה אותנו להאיט קצב ולצעוד בזהירות ואפילו לסגת מספר צעדים אחורה כדי שנתפוס באמת את הפרספקטיבה שהיא רחוקה ושהיא מסתתרת ולא נסתפק בתמונה העולה מן הציור. יחד עם זאת, יש בכתיבתו של עגנון אמת פנימית. ועגנון כתב ושכתב ושמספר לנו דן לאור בביוגרפיה המפורטת כל כך של עגנון, לפני שהוא חשש שמה יתגנב צליל מזויף בכתיבתו. דירתו של אדם בעולם השקר אינו בית, כותב עגנון בהכנסת קלה. ועל נקלה אפשר להסכים עם דבריו של אנקוויסט, שאותם הביא דן לאור בספרו, אני מצטט מהספר. באיזשהו מקום בעולמו של עגנון מסתתר בורחס אחר. איש ההולך בנופים מוזרים, מתאר מבוכים פנטסטיים, מתאר שפות שאינן ניתנות לתיאור, מיסטיקאי שבצורה מתוחכמת וקרה, עובד עם האמצעים הסודיים של המיסטיקאי, עם השפה של המיסטיקאי. עד היום הזה אני לא מלך השוודי, מבינו את עגנון, מבינו את עגנון. גם אם זה נכון, אסור לשכוח שמיסטיקה אינה רק עניין של סוד, אלא גם עניין של חוכמה. החוכמה היא בת בריתו של עגנון ביצירת מרחק. לכאורה היינו צריכים לחשוב שהנה לפנינו סופר גדול רחוק מהבלי העולם הזה, אבל נהפוך הוא. שי עגנון אינו מזלזל בהבלי הבלים, הוא אפילו אומר שהוא אוהב רכילות. הוא חושף את משמעותם החיונית והסמלית כאחת. ספר המדינה מצד אחד ושירה מצד שני מוכיחים עד כמה עגנון מעוגן בפרטי הפרטים העדינים והנפוצים של אנחנו ושל אני בימינו אלה. כשאני קורא, כשבדרך שמעתי עכשיו שהחליטו להפליט את אלעל בצורה מאוד מעניינת, 51% יישארו בידי הממשלה והיתר ישלמו את הכספים, חשבתי שהגיע הזמן שהמדינה תקנה עצים כדי לעשות מקלות לעברים, כל כך הרבה עברים וכל כך מעט מקלות. הוא כותב עליהם לפעמים כבדרך אגב, כאילו ניקרו בדרכו, אבל אין הם כלי מקרה, אלא תפיסה של עין חודרת, בלתי מתפשרת, הדוחפת אותנו
אל העיקר, אבל גם מזכירה לנו שגם העיקר עשוי מלא מעט תפל. דומה מה שאגנון אמר על ברל הולם את תפיסתו עצמו, האוטופורטרטית שלו. בשלוש תכונות לדבריו בורך ברל כצנלסון: אהבת ישראל, אהבת היחיד ותפיסת הנקודה שבמרכז. כל שלוש הנקודות הללו מחכבות אמנם לכתיבתו של אגנון, הוא עוסק בהם לפעמים בכפפות משי, אבל ללא מתן חנינה. הוא מתאר את החיים ואת המוות בעזרת מקולו של בויקוי. הוא אומר על החיים ועל המוות שהם דומים, להינמר שנחש כרוך עליו ומהדקו בטבעות המביקות בשלל צבעים. אם כי הוא לא שוכח גם את הצד השני. במקום אחר כותב אגנון, גרגיר זה של צבע, שאינו אלא אפר, יש בו כדי לשנות את המראות. רצונך, אתה מצייר בו מלאכים ושרפים. רצונך, אתה מצייר בו שדים ורוחות. וכמובן, הסיפור המפורסם כל כך על הכלב, בלק, לא אלה קורצווייל, שהטיח כלפי אגנון נמנום, שאמר, אני אמנם מאוד מאוד מעריך אותך כמשורר גדול, אבל לא כפרשן של יצירותיך. לא לחינם, אגנון בחוש ההומור המיוחד שלו, היה אומר לקורצווייל, עד שאני לא אקרא את מה שאתה אומר, להבין את מה שכתבתי. והוא דווקא מטיל על הביקורנים, יקום פורקום, להכריז כפני הדור, כפני הכלב, ולא סתם כלב, כלב משוגע. ובלק יוצא מתחת גלימת הדרשן המפורסם הזה, ומניס את כל הקהל שהתאסף סביבו. בצד הראייה המפוכחת, האכזרית כמעט, שוכן אגנון, רומנטיקן, משורר. יש לו יחס נוגע ללב, ליתום, לאלמנה, לעודד, לעני, לאדם הפשוט. ורוב כתיבתו עוסקת בעצם בקידוש האדם ובקדושת חייו. כמו למשל, הקטע הנוגע ללב ואורח נוטה ללון. סופן של בנותיי היה כשם של אחיהם, שאכן מתו בחרב ומתו ברעב וביגון. יתרזר עליי הרחמן יתברך מכל בנות עירי והמית את בניי ובנותיי, ואתה אומר, אל תבכי פריידה. וכי לבכות אני רוצה, אל עיניי בוכות מעליהם. העיניים הבוכות מעליהם הם סמל לגורל של האדם. וכן גם לגבי אהבת הטבע, כאן הוא משורר. בלבב ימים הוא כותב, מהלכת לה ספינה ונחת רוח וריח טוב עולה מן הים. המים מהלכים להם כדרכם והגלים דרים זה עם זה בשלוש. מיני ציפורים לבנות טסות מן הספינות ומתהפכות באגפיהן וצופחות. החמה מתגלגלת ויורדת למטה מן הרקיע, פני המים משחרים, והקודש ברוך הוא מעלה לבנה וכוכבים וממידם לעיר ברקיע. אינני מבקר ספרותי, אבל לא אוכל שלא להתייחס לצד המדיני של אגנון. וכך הוא אומר לברל כצנלסון, שלא המשועבד, אלא המשתעבד משועבד. כל מה שאדם מכניס צווארו בעול השעבוד, כן משעבדים אותו. דן לאור, ברצון או שלא ברצון, מעלה את השאלה לא רק של איזה מרחק עבר אגנון מאז שהוא עזב את בוג'אז' ועבר לירושלים, אלא גם איזה מרחק עברנו אנחנו מאז שאגנון איננו. ועד ימינו אלה. איזה מרחק עברנו להתרפקותו הנפלאה של אגנון על ההתיישבות העובדת, עד ימי ההתפרקות שלנו, בכל דבר שאיננו אגואיסטי ואיננו אישי. אני עצמי לא אשכח את יום הולדתו של ה-75 של דוד בן גוריון בשדה בוקר. דיברתי על ליבו של אגנון שיערוך ביקור בשדה בוקר לחגו של בן גוריון. כדי לפתות אותו, הבטחתי לו שבדרך נסור לקור בדימונה כדי שיוכל לראות שם את בנו חמדת ששרת שם כמהנדס. אגנון היה נרגש מאוד במשך כל המסע. הוא אמר לי שזו פעם ראשונה שהוא חוצה את הקו דרומית לבאר שבע. הוא היה בגליל, אבל לא יצא לו להיות בנגב הרחוק.
בדרך הוא דיבר איתי על דוד בן גוריון ואמר לי, כבודו יודע, הוא אמר, סבור הייתי שכל יהודי מפחד מן הגויים. כנראה הוא אומר שדוד בן גוריון אינו מפחד מן. אחר כך הוא שקע קצת דיבורים, ולאחר הפסקה קלה הוא אמר לו, כנראה שבן גוריון גם לא מפחד מהיהודים. גם אבנון לא פחד מהיהודים, גם כאשר אמר להם את האמת. הוא התפלל, אבל אמר אמת. אמת נעימה ואמת לא נעימה, אמת מהעולם הזה ואמת מעולמות אחרים. תמיד, בנוסח, חודר לב. אני אישית בסיום, קיבלתי מגנון מחמאה שהופצה נשאר תקוע בבשרי עד היום הזה. ואיך אפשר לסיים כשמדברים על עגנון בלי מחמאה שקוץ בה? אדוני, הוא אמר לי, עושה רושם יוצא מן הכלל, אפשר ליפול עמו בפח. אני רק יכול להוסיף מציבי, ואולי, זה לא נראה, לא נורא, ליפול עם עגנון בפח. יש כאן שורה של גרסאות ריקים שאני מזמינה את כל העומדים שם להתיישב, והרגע זה לחדרת, הנה נמצאים. הם הגיעו, כן. אז אפשר לקפוץ את מקומותיכם. נירה, את יכולה לבוא. שלא בתום אומרם של הדברים, אומר כך, להמציא לסופר באופן דיבורי גוף של בשר ודם, לגלות שהוא אוהב יין לבן יבש או סטייק נע, רק הופך אותו ליותר ניסי ואת מוצרי אומנותו למהות עילאית יותר בעיניי. פרטי חייו היומיומיים לא רק שלא הופכים אותו לקרוב יותר אליי, ולא רק שלא הופכים את טבע השראתו לנהיר יותר בעיניי, אלא שהסופר מאשר באמצעות החשיפות האלה את מלוא הייחודיות המיתית של מעמדו, שכן איני יכול אלא לייחס על אנושיות, על בעין, להוויות עצומות עד כדי כך שהן אותות פיג'מה, בו בזמן שהן מתגלות כביטויה של תודעה אוניברסלית. אלוהים נשאר אלוהים. אדם הוא סופר, כמו שלוי ה-14 היה מלך גם בשבטו בבית הכיסא. אניטה שפירא, ששיתפה אותנו בלבטיה ובהבנותיה ככותבת ביוגרפיה של איש בשר ודם, גם הבנות אוניברסליות וגם פיג'מה, וניבטה אותנו במסתורי הביוגרפיה במאמרה חשוב ב-2000. בזכותה הגענו, לדעתי, לשכלול המבט על הביוגרפיה כז'אנר אינטלקטואלי ומחקרי בעל אמירה תרבותית ייחודית, ובעיקר כז'אנר נחוץ לחלוטין להשלמת רשת הידע שבתוכה בלבד נרקמות ומתפקדות הבנותינו. מעניתה שהצילה את רוחה לביוגרפיה שכתבה, למדתי זאת, לביוגרפיה פני יאנוס. בחפל פניה היא מייצרת בו זמנית שני סובייקטים, את הסובייקט של החוקר ואת הסובייקט של הביוגרפיה. ואין לדעת מי הוא שמבטו קדם, שהרי בהביטו אל עגנון
רואה החוקר את עגנון מביט אליו. עניקה שפירה. אחרי הדברים החריפים והחדים שאמר ידידי שמעון פרס, אני מקווה שדברי הביקורת שאני אייחס לעגנון יתקבלו בהבנה. אין דומה לכתיבה מענגת יותר מכתיבתה של ביוגרפיה. ככל שאתה מוסיף ומעמיק בתוך חומר המקורות, קורמת לה דמות הגיבור, אור וגידים, בשר ושרירים, מוסיפה צבע כאן, קמת שם, לובשת בגדי מחלצות ומתפשטת עירום ועריה. ואתה המחבר חודר עד עד אל הסודות שהגיבור התכוון לגלות לך, ולפעמים אף אל הסודות שביקש להסתיר ממך. תהליך הגילוי או ההתגלות של הדמות אל מחבר הביוגרפיה הוא הדרגתי. תחילה אתה לומד את הרובד העובדתי הפשוט. אחר כך את מעשה היצירה, הספרותית ואחרת, שהביאה אותך להתעניין בגיבור סיפור המעשה שלך. אחר כך אתה לומד להכיר את הקשרים בין הגיבור וסביבתו ואת מערכת היחסים ההדדיים, את תפיסת המציאות, את השקפת העולם, את הטוב ואת הרע, את הנעלה ואת הנקלה שבדמותו של גיבורך. קריאת ספרו של דן לאור חיי עגנון מאפשרת לקורא לעקוב אחרי התהליכים האלה שכותב הספר חווה תוך כדי תהליך הכתיבה, בלהיות שותף פעיל בהם בתהליך הקריאה של הספר. בתהליך הדרגתי ואיטי וללא אינוס של סיפור המעשה, נפרס לפנינו סיפור חייו של עגנון הסופר והאדם. בראש ובראשונה הסופר, אך תוך כדי תיאור התפתחות היצירה הספרותית של עגנון, מצטיירת לפנינו גם הדמות של האדם, הבעל, האב, איש הציבור. דן לאור מתייחס בצניעות אל החומרים ההיסטוריים והספרותיים שעמדו לרשותו. הוא ממעט להשמיע את קולו שלו כמתבונן ומפרש של סיפור המעשה. הוא ממעט לכתוב בפסיכולוגיזמים, והוא נזהר מפרשנות מפליגה של מעשיו ומחדליו של עגנון. הוא משאיר מקום לדמיונו של הקורא, שלרשותו הוא מעמיד מידע רב ומסונן וארוך היטב. השיפוט הערכי או המוסרי מוצנע בספר היטב. לאור נוהג כבוד רב ודרך ארץ בעגנון. כותב כתיבה מדודה וזהירה, בלי סימני שאלה או סימני קריאה, בלי התחת השמות ובלי התרסה. רק בין השורות מבצבצת לעתים הסתייגותו של המחבר מאישיות גיבורו. למשל, מן התיאורים הנרחבים והמפורטים של פרשת פרס נובל ופרסים וכיבודים אחרים, עולה לעתים צליל אירוני על הצטנותו למרית עין של הסופר בבחינת הענב הידוע, המקפיד לבטא את זלזולו בכבוד שמעניקים לו, ויחד עם זה לא מפסיד הזדמנות להתכבד בכבוד, ואף עושה מאמצים ניכרים לשם כך. התרשמתי גם מכך שלאור רוכש חיבה וכבוד רב לרעייתו של עגנון, אסתר ליין היקרה, יותר מכפי שבעלה נהג בה. אחד הקטעים שהשאיר עליי רושם חזק בספר הוא הציטוט מפי עגנון כאשר הזדקנה רעייתו בטרם עת. הייתם מאמינים שהיא הייתה יפה פעם? בהתחשב בעובדה שעגנון עצמו לעת זקנתו לא היה בדיוק כוכב קולנוע, היה בביטוי זה משום תמצית שבתמצית של מערכת היחסים הלא שוויונית שבינינו. האגוצנטריות של הסופר המחייבת את כל בני ביתו, ובראש ובראשונה את אשתו, להתאים את מעגל חייהם אל צרכיו ונוחותו ולשמש הדום ליצירתו הספרותית, עולה בבירור מן הספר.
כולם מעתיקים את כתבי היד של עגנון, עוזרים בעריכתם, בהבאתם לדפוס. למרות שדן נזהר כאמור בכבודו של עגנון ולא אומר דברים מפורשים, ברור הדבר שיש כאן דברים שהביקורת עולה מהם. אהבתי בספר גם את המקום הצנוע יחסי שהעניק דן ליצירה הספרותית של עגנון. ביוגרפיות של סופרים, ואף טובות שביניהם, לוקות לטעמי בהרחבת יתר בניתוח היצירות של הגיבור. כל עוד מדובר בנקודות מפתח ומפנה ביצירה מילא. אך כאשר הביוגרפיה הופכת למחקר ביצירתו של המחבר, היא מאבדת את כוחה כביוגרפיה. דן הצליח ליצור שיווי משקל נאות בין תיאור סיפור חייו של עגנון ואישיותו לבין תיאור התפתחותו כסופר. הוא שזר בצורה מרשימה את נקודות המפנה ביצירתו, עגונות והיה עקוב למישור, הכנסת קלה, אורח נטל ללון, תמול שלשום וסיפורי בוצ'אץ' המאוחרים, אך לא העמיס על הקורא את כל מסע הכרכים של יצירתו של עגנון. בטוב עשה, שכן אילו נהג אחרת, הייתה הביוגרפיה קורסת תחת משקלם של הכרכים. טוב עשה עגנון, כפי שאמרתי, שהחליט לא להעמיס על הביוגרפיה את כל מה שהיה לו להגיד. מה אני אמרתי? הוא אמר שעגנון כתב ביוגרפיה. זה מה שנקרא פיצול האישיות. טוב עשה דן שהחליט לא להעמיס על הביוגרפיה את כל מה שהיה לו להגיד על יצירותיו של עגנון. בסיכום, ביוגרפיה מאירת עיניים שלמדתי ממנה הרבה. ראוי דן ויישר כוח. את יתר דבריי ברצוני להקדיש להרהורים ומחשבות שעלו בי בעקבות קריאת הספר. חיי עגנון הביאו אותי מחדש לקרוא את הספדו של עגנון על ברל ועל ברל קצנלסון, וכן את יוסף חיים ברנר בחייו ובמותו, זיכרונותיו של עגנון על ברנר. את ההספד על ברל כתב עגנון ב-44, ולו את המאמר על ברנר כתב מאוחר יותר, וההבדל בין השניים מאלף מבחינת התפתחותו של עגנון. המאמר על ברל תמציתי, מחודד, כתוב להפליא, ועוסק בברל. המאמר על ברנר מפוזר, קופץ מעניין לעניין, ויותר משעוסק בגדולתו של ברנר, תורח להעביר את גדולתו של עגנון ואת שפחי ברנר לעגנון. עגנון מצייר את ברנר בעיקר כאדם בעל מעלות אנושיות תרומיות, כמחנך הציבור לאמת, לאמירה ספרותית ישרה וכנה. דברי שבח לכתיבתו של ברנר קשה למצוא בדבריו. הוא אפילו אוהב את ברנר, במידה שעגנון מסוגל לאהוב מישהו. הוא אפילו מכיר לו תודה כי ברנר חסך מפיתו כדי להביא את והיה עקוב למישור לדפוס, וחיזק את ידיו של עגנון הצעיר וחסר הניסיון. אך מכלל הדברים משתמע שעגנון גדול מברנר בכתיבתו, ושגם ברנר עצמו הכיר בכך. קוטה. החוט המקשר של עגנון, ברנר וברל הייתה העלייה השנייה. אנשי העלייה השנייה היו מעריצים גדולים של אנשי העלייה השנייה. שמחתי שדעתו נוטה לדעתי שעיקר כוחו של היישוב הוא מכוח העלייה השנייה. זה כותב ברנר כביכול מפיו של ברל, וזה מתקבל על הדעת. כרונולוגית שייך עגנון לאנשי העלייה השנייה. האם הוא שייך אליהם גם מבחינות אחרות? שלושתם, ברל, ברנר ועגנון, שייכים היו לדור שראשית צמיחתו בעיירה יהודית במזרח אירופה, המשוקעת במסורת אבות וביראת אלוהים תמימה. שלושתם קיבלו חינוך יהודי מסורתי והכירו הכר היטב את ארון הספרים היהודי, בין אם של כתבי קודש ובין אם של כתבי חול. אך דומה שמכאן ואילך, נתיב חייהם ומקורות היניקה שלהם היו שונים בתכלית. ברל כל ימיו היה בעל יחס מיוחד לדת ולמסורת,
לא מתוך זיקה אמונתית, אלא מתוך הכרה בצורך בשמירת הרצף התרבותי של הדורות, כתשתית ההיסטורית תרבותית החיונית ליצירת התרבות היהודית חילונית בת זמנו. הוא סבר שיש לצרוף מתוך תרבות הדורות את אותם המרכיבים אשר יכולים לשמש יסוד לתרבות הלאומית העברית. בניגוד לבן גוריון, בר לא הבחין בין התנ"ך לבין היצירה היהודית המאוחרת יותר, בין היצירה הארץ-ישראלית לבין היצירה שנוצרה על ידי העם בגלות. בעיניו כל אלה היו חוליות חשובות בשלשלת הדורות, שחיוני לנקות מהם את האבק ולשלבם במסכת תרבותית בת זמננו. הוא היה גם בעל יחס רגשי עמוק לעולם היהודי ההולך ונכחד, אותו תיאר אגנון להפליא באורח נתן לנו. ב-1932 כתב בר לדוב סדן, שהיה אז בפאזה החילונית מיליטנטית שלו וסס אלי מלחמת תרבות, וכך אמר בר: בילדותי למדתי ברוסיה, אין מקים את מי שקרא נפל, ומעודי ראיתי את היהדות הישנה כמי שנמצאת במצב כזה. מעניין מה הוא היה אומר היום. אבל מצד שני, לא מצאתי בשום מקום עדות לכך שבר בבגרותו ביקר אי פעם בבית הכנסת, או שהקפיד על שמירת מצוות. במילים אחרות, היה לו יחס למסורת, היה לו יחס להיסטוריה, לתרבות, לא מעבר לזה. ברנר היה הרבה יותר מיליטנטי באנטי דתיות שלו. אגנון מתאר כיצד נזדמנה לידיו, לידי אגנון, גמרא ביפו של ימי העלייה השנייה, והיה שונה דף גמרא בקול ובהתלהבות, ונכנס ברנר ואמר לו: רבע שעה ויותר אני עומד ומשתומם, ממה שותה זקן זה מוצא קורת רוח. הוא מוסיף אגנון: בין 22 שנה ומחצה הייתי באותו זמן. בהשוותו את ברנר לעזר הזקן שהיה שומר מצוות, קבע אגנון שברנר, אני מצטטת, עבירות שבו לא ראה עבירות ומצוות שאחרים מתגדרים בהן לא ראה מצוות, ולא נכנס לבית הכנסת אפילו ביום הכיפורים. לדידו של ברנר, גט הכריתות שנתן לעולם התורה היה טוטלי. לא שהדבר מנע ממנו להזדקק לרבדים התרבותיים של דברי תורה ופוסקים, אולם הייתה בו איבה עמוקה לכל דבר שהיה קשור לדת, בין עם מוסד ובין עם מנהגים. ברנר חשב בקטגוריות של בני אדם, יהודים, ולא בקטגוריות אידאיות, כמו יהדות. לפיכך, למרות שהיה אדם רליגיוזי במהותו, היה אפיקורס בהכרתו. אדם צריך להיות בן אדם לא משום שהדת מצווה זאת עליו, אלא משום שהוא בן אדם. ואיך אומר עליו אגנון: יגיעות הרבה יגע השטן על ברנר, שירחיקו מן התורה וממצוות שבין אדם לקונו, שאלמלא כן היה נחשב לצדיק גמור. יחסו של אגנון אל הדת הוא אחת החידות שדן לאור משאיר לשיקול דעתו של הקורא. אגנון, כידוע של ימי העלייה השנייה, נתפקר כמו גיבורו קומר בתמול שלשום. ההתפקרות הייתה חלק מתהליך הסוציאליזציה בחברת הפועלים של העלייה השנייה. כל מי שאגנון קורא אהובי נפשי היו חילוניים באותם הימים. לימים מחס חשיבות רבה לרב קוק, הוא מנה אותו בין ארבעת החרשים שעיצבו לדעתו את דמות היישוב החדש: ברנר, רופין, הרב קוק וברל כצנלסון. אבל בימי העלייה השנייה בחברה היהודית התוססת של תל אביב הקטנה, ספק אם לרב קוק הייתה אומנם חשיבות כזו בעיניו. כשנסע לגרמניה לפני מלחמת העולם, הוא נסע כאיש חילוני, וכך גם נפגש עם רעייתו לעתיד. אך אי שם, כל זה למדתי מדן, בראשית שנות ה-20 מתחילה חזרתו של אגנון אל הדת, והיא תהליך ההולך ונמשך כל חייו. לבד משיבתו לשמירת מצוות קפדנית, הוא גם מגלה עניין בחרדים כקהל קוראים פוטנציאלי שלו. התיאור של דן את שתי הפנים של אגנון בשני הטקסים שנערכו לכבוד הופעת שני מאספים לכבוד יובל ה-70 שלו, הטקס באוניברסיטת בר אילן
והטקס בבית הנשיא הוא מאיר עיניי. באוניברסיטת בר אילן הוא הציג את עצמו כמי שמפרש על דרך הסיפור את כתבי הקודש ואת הספרות התורנית. ואילו בבית הנשיא הוא צייר את עצמו כבן נאמן לעלייה השנייה, ציוני החולם חלום ארץ ישראל החדשה. השיא לטעמי של תהליך השינוי של עגנון הוא בפרשת שירה. לפי דברי דן, נמנע עגנון מלהשלים את שירה או לפרסם את הספר בחייו, משום שחשש לתגובות קהלו החרדי, שעלול לראות בשלילה ספר שעניינו אהבה אסורה בין גבר לאלמה, ומה גם ששירה הוא ספר חילוני באופיו וברקע שלו, להבדיל מסיפורי בוצ'אץ' ושאר סיפורי חסידים, בהם הלך ושקל לאחר השואה. החלטתו לגנוז את שירה אומרת משהו מאוד מהותי לגבי סדרי הקדימויות של עגנון בזקנתו. אמנם, הוא לא זנח את העולם החילוני, במיוחד בכל מה שקשור לקיבוצים ושפחים ושאר הנאות העולם הזה, אך כמוהו כקומר, הוא ראה את עצמו שייך לעולם התורה. השאלה מה גרם לתהליך החזרה בתשובה, בתקופה שבה התהליך הדומיננטי היה בפירוש בכיוון ההפוך, לא מקבל את תשובה בספר. דן מסתפק בציון העובדה ומשאיר את פשרה לכל קורא. לא אתיימר לעשות מה שהביוגרף של עגנון, המכיר את החומר היטב, נזהר מלעשות. ולכן נשאיר את העניין הזה פתוח. השאלה שמתעוררת היא, שאלת תהליך המודרניזציה של עגנון. האם היה עגנון, תודה רבה, סופר מודרני בתחפושת סמי דתי, או שמה היה סופר דתי שמדי פעם חטא בגיחות לעולם המודרני? האם זיקתו של עגנון לעולם העלייה השנייה הייתה זיקה חיצונית בלבד, תודה, ובפנימיותו לא יצא מעולם מבוצ'אץ', או שמא שיבתו לבוצ'אץ' לא הייתה אלא משל? התשובה לשאלה זו היא מרכזית להגדרת התייחסותו לעלייה השנייה. העלייה השנייה הייתה תופעה, מבחינה סוציולוגית ותרבותית הייתה תופעה חילונית. היא ביטאה מרד כנגד הדת והמסורת וחתרה ליצירת מציאות יהודית חדשה. האם היה עגנון שותף לשאיפה זו? האם היה שותף בתקופה מסוימת בלבד ואחר כך נגמל ממנה? או שמא נתפס בנעוריו לאופנה הספרותית השלטת ואחר כך, כשעמד על דעתו, נחלץ ממנה? הייתי שמחה לשמוע את דעתו של הביוגרף בסוגיה זו. ולבסוף, יש לי עוד 5 דקות, שאלת המחויבות הציבורית. הספרות העברית החדשה הייתה אחד המנופים החשובים שסייעו בעיצובה של תודעה לאומית וציונית, ויש אף מי שטוען שהיא שהמציאה את הפרויקט הציוני. המחויבות של הספרות לציונות לא הייתה במובן הגס והוולגרי שהשימוש במושג ספרות מגייסת מקבע בדמיוננו. בעידן אידיאולוגי, כאשר הניטרליות הפוליטית של אנשי רוח נחשבה כבלתי קבילה מבחינה מוסרית, לא רק אצל היהודים, אלא גם אצל אומות התרבות דאז, סופר שכתב על מה שהסיע אותו המוזה לכתוב בדרך הטבע וללא כוונת מכוון, כתב דברים שהייתה להם משמעות במלחמה האידאית של זמנו. סופרים שתשתיות היסוד שלהם היו ציוניות, כתבו דברים שהיה בהם משום זיקה לציונות. ואין כוונתי לאותם כותבי שמן זית זך, שכנגדם כתב ברנר את הז'אנר הארץ ישראלי והביזרעבו, אלא לאנשים כמו ברדיצ'בסקי או ברנר, שהטיחו בספריהם ביקורת נוקבת בהוויה היהודית, כולל זו הארץ ישראל. הסופר כמצפון האומה, פוזה זו שמקורה עוד בימי הנביאים, הועתקה בספרות החדשה מבית המדרש של הספרות הרוסית ובמידת מאב זו הצרפתית. הסופר לא יכול לשבת על הגדר ולהתענג על תוהרו האומנותי כאשר עוולות איומות מחריבות את העולם. הוא חייב להיות פה לחלשים, שופר לביקורת, וככל שזו נוקבת יותר, כן איתיו.
זו המחויבות של הסופר לחברה. והחברה קיבלה את הביקורת הזאת וקיבלה את הפוזה של הסופר ככל המצפון. זאת בתנאי שלא היה ספק במחויבותו הבסיסית של הסופר לאותה החברה. נכון, לכן ברנר יכול להגיד את הדברים האיומים ביותר על היהודים ועל הציונים, וכך גם ביאלי, ואף על פי כן הם היו יוצרים שכדברי עגנון משכו אחריהם קהל מאמינים יותר מכל האחרים. עגנון לא ראה עצמו כמי שנועד לשאת את דגל הטוהר המוסרי או הצדק החברתי או כל משימה לאומית אחרת. הוא היה ציוני, ללא ספק. הוא קבע את ביתו בארץ. הוא אף כתב על החיים החדשים המתהווים בה, כמו שהוא תיעד גם את החיים הישנים שנעלמו באירופה. גם ביצירותיו היה אלמנט בולט של ביקורת ואירוניה כלפי המציאות הקיימת. אך עגנון ראה את עצמו בתפקיד הצופה, מי שעומד מהצד ומקדיש את חייו לכתיבה. בניגוד לבני דורו, החל מברנר וגנסיד ואורי צבי גרינברג ואחרים קטנים מהם, עגנון בהכרה ובכוונה תחילה ראה את משימתו בכתיבה בלבד, ולכך מחויבותו, ולא למשימות ציבוריות חינוכיות כאלו או אחרות. לכם ולא לו. מערכת היחסים בין עגנון ובית שוקן הייתה תוצאה וכן גם ביטוי לאותה ראייה עצמית של מי שנועד לכתיבה נטו, ללא כל המשימות האחרות של הדור. עגנון בחר להכניס עצמו לסד של המול שלו, גם אם זה אומר הרחקתו מקהל הקוראים הארץ ישראלי בתקופות מסוימות, כי מול זה מאפשר לו להשתחרר מכל עבודה ולהקדיש את כל זמנו לכתיבה. לשווא חיפש ברל כצנלסון דרך לחלץ את עגנון משבי שוקן. עגנון לא רצה להחלץ. התופעה של מצנת, זן ומפרנס יוצר חשוב, ידועה יותר בתחום האומנות הפלסטית מאשר בתחום הספרות. סופרים בדרך כלל נאלצו לעבוד לפרנסתם, אלא אם כן נולדו להורים עשירים. הדבר נכון במיוחד בספרות העברית החדשה. אפשר שהרגישות החברתית והמעורבות הציבורית שגילו הסופרים מקורם גם בצרכים של פרנסה שהביאו אותם בשיח מתמיד עם הקהל. עגנון היה פטור מן הקשיים וגם מן האינטראקציה. הוא יצר לעצמו מציאות ניטרלית שאינה כרוכה בשיג ושיח מתמיד עם החברה הסובבת. ייתכן גם שחזרתו לבוצ'אץ' באחרית ימיו שיקפה את העובדה שהוא לא היה עוד ביחסים של דיאלוג עם החברה שבתוכה חי. תהליך ההתרחקות שהחל עם החזרה לדת הועצם וקיבל אישוש מן העובדה הפרוזאי שעגנון בחדר עבודתו יכול היה לנתק את עצמו מהסביבה. לעתים המציאות הקישה על חלונו, מאורעות תרפ"ט, מלחמת העצמאות, אבל בסך הכל הוא יכול היה להיות כאן ולא להיות כאן. אפשר שבכך סוד גדולתו ופריונו כסופר. אך זהו גם הקו שיוצר את ההבחנה בינו לבין בני העלייה השנייה. הם היו הפריירים של כולם. עגנון לא היה הפרייר של אף אחד. תודה לענית שפירא, ואנחנו מתקרבים אל הקשר הירושלמי, ולכבוד חיים באר אצטט מפי עוד קשר ירושלמי משמעון הלקין. היש לך עוד עיר דומה לירושלים? זאת עיר טובעת מאדם כל כך הרבה שאין כמעט לו שום ברירה כי אם אחת שישתגע או שיתחיל לראות עצמו קדוש על דרך רמייה עצמית עליון ובין עליון מפני שהוא בירושלים. מה קל יותר? ברור.
כמה משוגעים שבאמת טורפה הדעת עליהם מפני כל הקורא בעל כל הנמנע מכוח האדם נתנה ירושלים בהיסטוריה מאז המטורפים הגאוניים האלה הנביאים שלנו? רק פעם בהיסטוריה הופיעו המה, שמעו את השבעה מצחיח הסלעים, יודעי הכל בירושלים, משמיים דוממים שלה צופים מבלי מיסים והשתגעו וגם שיגעו את העולם למחצה, אבל מאז אותם סלעים, אותם שמיים, ואדם אין כוח בו להיענות לחומרתם, אך גם אינו יכול, אם הוא בירושלים, להודות בחולשתו כבן תמותה. אל הקשר הזה מביא חיים באר את עדותו של סופר בעצמו, סופר בפועל ממש. חיים באר העיד בעצם על תקפותה של עדות הסופר, והצביעו על כך כל הקוראים הרבים מספור שקראו ושרו וקראו ולא הניחו ולא אמרו די, ואף חוקרים ביניהם שציטטו במאמרים מלומדים את ספרו של חיים באר על סופרים. כשסופר כותב ביוגרפיה של סופר על סופר, תוקפת אותך מבוכה. מי כותב על מי? כמו בציורו המפורסם של קורנליוס אשר, יש כאן הוראת קריאה. יד מציירת יד המציירת יד, והוראת הקריאה אומרת, קרא את הביוגרפיה כקרוא רומן, וקרא כל רומן כקרוא ביוגרפיה. ביוגרפיה מושאלת אמנם, משל שנמשלו במקום אחר, בחיים של אחר, עדות אך בהרחקה, ואנחנו החיים בעידן העדות יודעים שכל המעיד על עצמו מעיד. חיים באר. השארתי מבט אל אמון הירון כשענית, כך תיארה וסרטטה את עגנון, ואני מוכרח לומר לכם שהאומץ לומר והאומץ לשמוע אלה מהדברים הכי מרגשים שלי בערב הזה. אני חושב שהדברים האלה הם אולי הפתיחה לדברים שרציתי לומר, אני אומר בהמשך, אבל קודם לכן מאוד בא לי להתפלמס עם אניטה, מאוד בא לי, והאמת היא שאולי כתוצאה מזה אני אכתוב מאמר. עמוס עוז אמר, כשאני רב עם עצמי אני כותב סיפור, כשאני רב עם אחרים אני כותב מאמרים. על כל פנים אני חושב שהשאלה אם עגנון היה דתי או לא דתי, בעצם כפי שהיא נשאלת, מדובר על דת אחרת, לא מדובר על יהדות. מדובר על אולי הבנה של דת נוצרית או דת שונה. היהדות היא בכלל נתפסת כדת אחרת, ונדמה לי שעגנון אומר על זה דברים מורכבים בתמול שלשום כשהוא מתאר את יצחק קומר. יצחק קומר, האם יצחק דתי, האם יצחק לא דתי, האם יש אפשרות לשיבה מאוחרת, האם על ידי זה שגוזזים פאות או מקצרים בבגד אדם משנה את עמידתו הפנימית על פי הטבעה שהוטבעה בו בנעוריו. ויהדות היא עסק מאוד מורכב, שנדמה לי שעגנון הוא הפרשן הגדול של התמונה של הדור. אני גם לא הייתי בא בתביעות או לא הייתי מצפה או לא לגבי תרומתו של עגנון לחברה וכאילו איזה מקום הוא תופס, כי בסופו של דבר עגנון לא היה עורך. אתם יודעים שרוב הסופרים העבריים והמשוררים עסקו בעריכה והוציאו כתבי עת ועודדו סופרים. הוא נדמה לי שאת גויטן הוא עודד. באחד המחזות גויטן כותב בסוף שהוא נכון פרופסור ורסס, שהוא מודה לו על העזרה שהוא עזר לו. נדמה לי שזה איש היחיד. אז מה? בסופו של דבר, תראו, האגואיסט נקרא לזה, והנרקסיסט הזה תרם לחברה בחשבון הסופי יותר מאשר אם הוא היה
מקדיש את עצמו לקריאת כתבי יד ולענות לתלמידים וללמד, יכול להיות שזה הסיפור. ואת חשבון האלוהים אנחנו לא יודעים. אני רוצה רק לצטט את איש העלייה השלישית, אלכסנדר אורי, שעגנון היה איתו בידידות עמוקה, והוא הגיבור הסמוי שפותח את גם אהבתם גם שנאתם. יהודי חסיד שהיה איש העלייה השלישית, היה חלוץ בביטניה בגליל התחתון, היה מאנשי כאן הנשרים הזה שם, יחד עם מאיר יערי, הוא מופיע בליל ה-20, הוא מופיע בקובץ שהם הוציאו, ואלכסנדר אורי ראה אותי בלכתי להירשם ללשכת הגיוס, ואז הוא אמר לי, את מי אתה קורא? ואמרתי לו שאני קורא את עגנון, והוא אמר לי, מה עם ברנר, מה עם ביאליק? ואז הוא עשה את ההבחנה הבאה, הוא אמר, ביאליק הוא הבנאי הגדול, ברנר הוא האדם הגדול, ועגנון הוא האומן הגדול ביותר. וכאומן הוא אומר, אין לו אלוהים אלא אלוהי יצירתו. ואני חושב שההבחנה הזאת של אין לו אלוהים אלא אלוהי יצירתו, כשאנחנו מעמידים את העמידה הזאת, יכול להיות שצריך בכלל לפענח אותו אחרת. אני חושב שהקודים, ככל אומן גדול הוא נותן לנו קודים שאנחנו צריכים לפענח אותו, אבל אני כמובן נסה להיות הרבה יותר מבוסס ומדויק ועם הרי מקומות ולהוכיח ולהתפלמס, אז אני אולי יצא מזה מאמר. לא, לא, תראו, האמת היא שהדברים האלה הם הכי מעניינים, כי באמת אומן גדול גם מאפשר שידרשו אותו לכל צד. אני רוצה לשתף אתכם קצת בתחושות שלי בשעת קריאת הביוגרפיה של דן לאור, ואני מוכרח להגיד לכם שאני בספר הזה כבר מתהלך עוד כשהוא התחיל לכתוב אותו. וכאן מהבחינה הזאת, הרי אתה יודע את זה, אנחנו גם אנשים אחים, כשנודע לי שדן כותב את הביוגרפיה, החסרתי פעימה. אני איכשהו פינטסטי אחרי גם אהבתם גם שנאתם, שאולי אני אכתוב את הביוגרפיה של עגנון. ואני התהלכתי עם המחשבה ועם התשוקה הזאת, ונודע לי שדן כותב, אני מאוד מאוד התקניתי בו. מצד שני, אני אמרתי, אוי, תודה לאל שאני לא צריך לעשות את זה, נראה מה יהיה. וכשלקחתי את הספר לקריאה, אז היו בי יצרים אחדים של קורא. אתם יודעים שאחד מדוע מצוות פרובו היא הרי מצווה חשובה מאוד ומדורית, אני חושב אפילו מדוע אין לה פרסום הדניסה, מדוע לא עושים אותה ברשות הרבים, כי אז כל אחד היה אומר, תזוז, תן לי, אני אראה לך איך עושים. אז אני פה ושם קראתי את הספר ואמרתי, רגע, אני הייתי עושה את זה אחרת, אבל לא זה הסיפור. ואני רוצה לתאר לכם מה הם באמת. אני קראתי בכעס רב את רשימתו של אריאל יושפלד שהייתה בארץ על הביוגרפיה, ולא שאין אמת בחלק מהדברים שהוא אמר, אלא משום שהאיש לא מבין כמה מסוכות צריך לדלג או צריך לעבור ביוגרף בדרכו אל הביוגרפיה. אני חושב שזה אולי ראשית חוכמה. אתם יודעים, מישהו פעם שאל אותי, קשה לכתוב רומן? אמרתי, אתה יודע מה, כך תשב, תעתיק את הרומן. קודם כל תעתיק אותו פעם אחת בכתב יד. זה הכל. עכשיו, מהבחינה הזאת, אני אומר לכם כך, המחסום הראשון, בעצם חיי אדם אפשר לתמצת אותם לערך אנציקלופדי. אפשר לתמצת חיי אדם לערך לקסיקוני. אפשר לתמצת חיי אדם אפילו לערך מילוני. אפשר לתמצת חיי אדם אפילו למצבה. אפשר לתמצת חיי אדם, עגנון עשה את זה, לארבע שורות. בתף ריש פי דלת הוא כותב, או חמש שורות, סליחה, נולדתי בשנת תרמך, גידי ששא עברה אל רמך, יודע דף גמרא ופרק תנ"ך,
ובמותי כתבו אח נפטר בשנת כך וכך. והחוכמה הזאת היא לא מבוטלת, כי בעצם תראו הפתיחה הנפלאה של נבוקוב צחוק באפלה, הוא אומר, פעם חי בעיר ברלין אשר בארץ גרמניה איש ושמו אלבינוס. הוא היה עשיר ונכבד ואושר. יום אחד קם ועזב את אשתו למלפילגש צעירה. הוא אהב, הוא לא נאהב, וחייו באו אל קיצם באסון. זהו כל הסיפור כולו. ואפשר היה לנו להניחו כמות שהוא, אלמלא גנוזים היו רווח ועונג במעשה הסיפור. ואף כי מקום יש די ויותר על גבי מצבה לכתוב עליו נוסח מקוצר, כרוך באזוב של חיי אדם, תמיד יבורך הפירוט. והפירוט הזה בעצם מוליך אותנו אל, הייתי אומר, אל הקושי הגדול הזה, איך אתה לוקח חיים, ואתם יודעים, מתחיל לפרק את זה או להרכיב את זה, כפי שרפי וייזר, שעזר לדן כמו שהוא עזר לי, כמו שהוא עזר לכל מי שיש לו יד ורגל איזה שנגיע, רפי אומר, וי נמטמן ברקלך עם אימפנה מקויביץ', איך לוקחים פירורים ועושים מהם חלה גדולה. אני חושב שזה עניין אחד, זה קושי אחד. הקושי השני הוא הקושי של מיון הפרטים. ותאמינו לי, אני לא הייתי בחדר עבודה ולא ראיתי את הקלסרים ולא ראיתי את המחשב ולא ראיתי כל מה שדן אסף. אני מתאר לעצמי שהוא היה יכול להעמיד עוד קרף ועוד שניים. הקושי העצום הזה של הוויתור והכל מה השאלה, מה אני לוקח, מה אני לא לוקח. וזה קושי עצום שבעצם רק כשאתה קורא ואתה מכיר את החומר מקרוב, אתה יודע על כמה דברים הוא ויתר. ואז אני רוצה לקרוא לכם קטע נחמד מתוך הטוקי של פלובר, על ניסיון כביכול לכתוב ביוגרפיה של פלובר דרך הטוקי שלו. והוא אומר, תוכל להגדיר רשת באחת משתי הדרכים, על פי נקודת מבטך. בדרך כלל אפשר לומר שרשת היא מכשיר סבכה שנועד לדי, אך גם בלא שתסתכן בפגיעה של ממש במידת ההיגיון, תוכל להפוך את הדימוי על פי ולהגדיר רשת כדרך שעשה פעם אותו לקסיקוגרף קונדס. הוא כינה אותה אוסף של חורים הקשורים זה וזה בחוט. הוא הדין בביוגרפיה. הרשת מתמלאת, אז הופך אותה הביוגרף על פיה ממיין, משליך את תוכנה בחזרה למים, עוגר, מכין את בשר הדגים ומוכרו. החשוב על כל אשר לא עלה ברשתו, החשוב על כל אשר לא עלה ברשתו, רב הוא וגדול פי כמה. הביוגרפיה ניצבת לה שמנה ומעוגנת על המדף, גאה ושליבה. אבל חשוב נע על כל אשר חמק, על כל אשר נמלט באבל נשימתו האחרון של נשוא הביוגרפיה. מה סיכוי יש לו לביוגרף המוכשר ביותר בהתמודדות עם נושא אשר ראה אותו קרב לעברו וגמר עומר בנפשו להשתעשע מעט. ואני חושב שמי שקורא את הביוגרפיה של נאור יודע וחש, כמו בציור, אתה גם רואה מה שחברי גרבוז מצייר ומוחק ואחר כך הוא מצייר, מה שנמחק נמחק, אבל אתה יכול לראות מה שמחקת. ופה אתם יכולים לחוש במחיקות, זאת אומרת, אני קראתי את הספר ואמרתי לעצמי, אוי, כאן הוא מחק, כאן הוא ויתר, כאן הוא דילג, כאן הוא החליט שהוא חייב להתאכזר אל החומר. וזאת משוכה שנייה שהיא לא פשוטה. אחר כך אני חושב שישנה הבעיה של ההתנגדות הטבעית אל ביוגרפיות של סופרים. אני חושב שחברנו ברונובסקי נתן לזה ביטוי מאוד יפה בכל פעם שהוא כותב, המשיכה מצד אחד לכתוב על סופר, ומצד שני השאלה שענית אמרה, הייתי אומר בפשטות, כמה טוב שהוא ויתר על הצד של הספרות. אבל בעצם, האם השאלה הזאת היא נכונה? זאת אומרת, לא לגבי הביוגרפיה, אבל בעצם כנגד כל ביוגרפיה שנכתבת או ביוגרפיה שנקראת, בעצם יש לנו קוראים שמבטרים על הספר וקוראים את הביוגרפיה. וזאת שאלה
באמת שאלתית, שאודן אומר, אני מסוגל לסלוח לכותבי טור החילות שהם חסרי יומרות, אך לא לכותבי ביוגרפיה, מתאמרים להוסיף למחקר. יחד עם זה אודן מוסיף שהוא התעניין בעצמו בביוגרפיות, והיה קורא נלהב של ביוגרפיות. ואני מוכרח להגיד לכם, כמי שכתב כאילו ביוגרפיה, כמה אנשים רבים באו ואמרו, בסך הכל, מה עשית? כתבת רכילות? אם אתה כותב רכילות, שם את זה בתוך קרטון, זה הופך להיות לספר. ככה, זה ציפורה. זאת שאלה. יש התנגדות טבעית לביוגרפיה. אני חושב שבייחוד בחברה של ראשית ימינו, התרבותיים, יש התנגדות לביוגרפיה, ואני חושב שדן דילג כאן על איזושהי משוכה מאוד חשובה שלא מתעסקים בביוגרפיה, בייחוד שהוא פרופסור לספרות וצריך ללכת אל העיקר וצריך ללכת אל הסיפור. אני חושב שמבחינתו, רק כשהוא נהיה פרופסור גמור, יכול היה לעשות את הדבר הזה. זאת אומרת, זה מסוג הדברים שאתה, זה לא במהלך המרכזי, זה אתה חייב רק אם אתה באמת חפץ. אני הייתי אומר עוד דבר, יש לנו בכלל חוסר מסורת של כתיבת ביוגרפיות על סופרים. מי שנכנס לחנויות ספרים באירופה או באמריקה יודע איזה שפע אדיר של ביוגרפיות יש. בייחוד ביוגרפיות על סופרים, כמה ביוגרפיות יכולות להיכתב, רק כמה מעט נכתבו כאן ביוגרפיות על סופרים. אני, על יד אחת אפשר למנות אולי, שתיים. אהוד בן עזר עכשיו הוציא ביוגרפיה על אסתר רב, שווה הוציא על ביאליק, פה ושם יוצאים דברים, אבל זה לא מהלך מרכזי בתרבות שלנו. והעניין הזה הוא גם דבר בעל חשיבות, שאין, אני הייתי אומר, אין אווירה ציבורית נכונה, זה אני חשתי למרות שמכרו וקנו וקראו, לא חשתי אווירה ציבורית אמיתית לקבלת ביוגרפיה, וזאת הייתה גם משוכה. אני רוצה לומר לכם שאני מצטט במבוא לספרי את צלקה, ואני רוצה לקרוא לכם, אני חושב שזה נכון לגבי כל ביוגרפיה, זה מאוד נכון לגבי הביוגרפיה של דן לאור, כשאתם קוראים אותה בהקשבה. אומר צלקה, ביוגרפיות טובות מתחילות להיכתב כאשר חברה מצומצמת אבל חזקה במידה מספקת מגיעה להרגשת המורכבות של בני האדם, ויחד עם זאת יש בידה כלים פשוטים יחסית לנתח מורכבות זאת. ברור שביוגרפיה טובה, כמו סיפור ורומן טובים ואולי יותר מהם, מביאה להומניזציה של החלל החברתי. שימו לב, הומניזציה של החלל החברתי מביאה להכרה בין חלקי השונים של החברה, לחיסול דעות קדומות מיותרות, לסובלנות, לסקרנות לא חונקת. הביוגרפיה מלמדת לפעמים איך לחיות על ידי פרט קטן ומשפט בלתי חשוב. היא גם מלמדת לעתים רחוקות יותר איך למות, איך לקבל את הזמן מתוך שותפות מסוימת של מלאות טבעית, היסטורית ואנושית. היא מוסיפה אפשרויות לחברה שבה האנוכיות המופרזת, החרדה לעתיד והרתיעה מן העבר יוצרות שכחה, קור ומחיקה מתמדת. אני חושב שיש פה מאמץ אדיר היה בספר של דן להיאבק בקור, במחיקה, להיאבק בשכחה. אני חושב שזה היה דבר נוסף בעל חשיבות, משוכה נגד חברה שלא תנסו לגייס כסף למימון ביוגרפיה. אתם יודעים שזה אחד הדברים המסובכים ביותר, כל עבודה קטנה אפשר לגייס לה כסף, שלא נדבר על גיוסים אחרים שנעשים היום בחברה הישראלית, למה כן מגייסים, למה לא מגייסים, אבל לביוגרפיה זה אחד הדברים הקשים ביותר. ומי כמו דן יודע שאם היה לו עוד 5 שנים ועוד כסף ל5 שנים, הוא היה משכלל את הביוגרפיה לכיוון נוסף וגדול יותר. עכשיו אני רוצה לומר אולי דבר מפתיע, עד היום לא נכתבה ביוגרפיה על עגנון. נכתב בספר של בנד, יש משהו של אפרים צורף, אין ביוגרפיה של עגנון. זה דבר באמת, מאות ספרים נכתבו, אלפי מאמרים, דוקטורטים נכתבו וכל מיני דברים, ביוגרפיה על עגנון לא נכתבה. וזאת שאלה של משוכה שהוא היה צריך להתגבר עליה. הייתי אומר, יש דבר, פה אני כבר מתקרב לבעיות הנוספות,
עוד יותר אמיתיות, האם לעגנון היו חיים מעניינים? אני לא בטוח שהיו לו חיים מעניינים. במובן הזה שמי שקורא את טרויה על, על טולסטוי למשל, או צ'כו, או לורקה, חיים מאוד לא מעניינים. עגנון אגב לא מכחיש את זה. באותו יום שאני תצטטה בבר אילן, מעניין, כל אחד מחפש מה שהוא צריך לעניינים שלו, ביום שיתרו לי בתואר חבר באוניברסיטת בר אילן, זה היה בתשרי תשי"ט, אומר עגנון, מאורעות גדולים לא הראו אותי. כל מאורותיי, מאורותיי קטנים הם, שאדם אחר לא היה נותן דעתו עליהם. אבל אני בעוני רואה אותם גדולים ועצומים, ואני משתומם שטרח הקדוש ברוך הוא כביכול לגלגל אותם עליי, ולא עוד אלא שפקח את עיניי לראות את גודלם ותפארתם. זאת אומרת שבעצם, אם אני צריך ללכת לכיוון של ביוגרפיה אצל עגנון, יש בעיה, האם, ואני כל הזמן אמרתי לדן, בשלב המוקדם, אמרתי לו, איך הופכים ביבליוגרפיה בחלק כל כך גדול, איך הופכים אותה לביוגרפיה? הרי ברגע מסוים נמצא כאילו המהלך החיצוני ומתחיל איזה מהלך פנימי, כמו אצל פרוסט, תרצו, כמו אצל יוצרים נוספים. אחר כך, הייתי אומר, הוא הגיע לזה מאוחר. הוא הגיע, זה קושי עצוב, הוא הגיע לביוגרפיה מאוחר בדור או בחצי דור. המון אנשים שהיה צריך לראיין אותם כבר לא היו לפניו, לא היו בעולם החיים, אולי הם בעולם הנשמות, אבל בובר איננו ושוקן איננו ואסתר, שאגב, אם יש מישהו שאני אהבתי מאוד, אני אמרתי לכם מונה פעם בעד פה, אם יש מישהו שבאמת התאהבתי בו כשכתבתי את גם אהבתם גם שנאתם, זה היה באמא שלך. ככה היא באמת מיוחדת, אפילו מי שזוכר את הגלויה המופלאה שם. אז אין מי ש... זאת אומרת, באמת אנשים שהכירו אותו בתקופה המוקדמת, בתקופה הפורמטיבית אינם, וזה קושי שדן התגבר על הקושי מאוד מאוד, הייתי אומר, בתבונה הוא עקף ולמד למצוא פתרונות, שזאת משוכה נוספת. הייתי אומר שיש הבעיה של החיים היהודיים שגרמו להרס, ואתה מדבר כמו חוקר סתם, אבל באמת השואה, אחד מהביי פרודקטים האלה, האחרונים שבאחרונים, זה שנהרסו ארכיונים, נהרסו דבר, אי אפשר להגיע לחומר. תוסיפו על זה את האסונות הפרטיים של עגנון עם השריפה הגדולה בהומבורג, ואת הפורצים שפרצו, הפורעים שפרעו, שבאמת חטיבות שלמות נעלמו. אני, כשאמונה נתנה לי קבוצה של מכתבים שהיו שמורים בביתה מביאליק, אורו עיניי, היו דברים ששיערתי אותם, והנה נפתח הדבר. זאת אומרת, עכשיו תוסיפו לזה את הטשטוש ואת המיסטיפיקציה של עגנון. הרי הוא מבלבל ונותן תאריכי עלייה ותאריכי לידה וכל מיני דברים שהוא יוצר מציאות חדשה, ואיך פורצים, איך לא הולכים שבי אחרי זה, איך לומדים לעקוף את הבעיה. וכמובן, כאן הדבר אולי הכי מפתה, זה שבעצם עגנון, כל חייו כתב את הביוגרפיות שלו. בעצם כל כתיבתו הייתה ביוגרפיה אינסופית, כמו שאומר ולטר בנימין על פרוסט, הוא אומר, ידוע שפרוסט לא תיאר בחייו, במפעלו, חיים כפי שהיו, אלא חיים כפי שמי שחי אותם זוכר אותם, וגם הגדרה הזו היא לא מדויקת. ועגנון אומר, זה היה בתערוכה, כשפתחו תערוכה בתשכ"ז בבית הספרים, עגנון אומר, אני תרם החלה אומר עוד דבר אחד. לאחר פטירתו של אדם אומרים לו, חזור על כל המקומות שעשית שם בחייך, ובדוק כל עשיות שעשית שצריכות תיקון. מתגלגל הוא ממקום למקום ומדבר לדבר, ואינו יודע מה יעשה תחילה ומה יעשה בסוף. ואפילו יודע מה כוחו של מת, יוצאים עליו שמיטות ויובלות ואינו מוצא מנוחה, אבל אני, שרוב מעשיי בעולם הזה הם דברים שכתבתי, ורובם ככולם ערוכים וסדורים פה בתערוכה, אז אין לי בעיה.
אז אתם מבינים שבעצם מה שכאילו אין בעיה זה יצר בעיה עצומה לביוגרף. סוף דבר שבעצם דן היה צריך לדלג על המון המון משוכות בדרכו אל ביוגרפיה, שאני מצטרף לכל השבחים שמנתה בהם ענית, חוץ מאלה שאני תכף אסתייג מהם. ובעצם לי, שבצניעות אני אומר שאני מאלה שדי בקי בפרטים ובפרטי פרטים, והדבר הראשון שקראתי בספר של חדן זה כמובן את המפתח, ובמפתח חיפשתי מיד את שמי, כמה פעמים אני מוזכר שם. אז כיוון שאני מוזכר מספיק פעמים, לכן גם באתי, כפי שאתה מבין את הצניעות וזה, אז נסדר את העניין. אבל אני בקיא בביוגרפיה, ואף על פי כן הוא עשה סדר בכל כך הרבה עניינים, והוא העמיד דברים על מכונם ועל דיוקם, שבעצם הוא יצר תשתית ביוגרפית רצינית מאוד, שבעצם כל ביוגרפיה אחרת שתיכתב, ואני חושב שצריכה להיכתב, צריכות להיכתב עוד ביוגרפיות, בעצם יש עבודה, יש בסיס, וישנה, זה נכתב לטעמי מתוך צניעות, מתוך ענווה. יש זה מעשה שהייתי אומר שהוא נועז ואי אפשר בלעדיו. וכאן מתחילות דרכנו להיות קצת חלוקות, ואני תראי, מחלוקת לא צריך הרבה זמן, את יודעת. אני למשל הצטערתי מאוד שלא לקחת את ה, נקרא לזה, את כלי הבחינה הפסיכולוגי, למשל, שאני את המשבחת את זה, ואני... רק מציידת. כן, כן, לא, אני, לי היה חבל, כי למשל, הבחור, הבעל מחבר, יודע בדיוק, הוא נוגע בנקודות הכי כואבות. זאת אומרת, זה לא משום שהוא לא ידע, אלא משום שהוא החליט. ולמשל, יש שם ההחלטה, הדמות של האם. אני, אם אני הייתי כותב, זאת אומרת, אם היה מרשה לי, ואני הייתי כותב, דמות האם, אני הייתי עובד על דמות האם, על פי כל מיני חומרים שהם לא נמצאים, מתוך כל מיני אפשרויות, אבל מתוך איזשהו רצון. והצניעות של דן אמרה, אני, הוא הזכיר את זה. אגב, הוא הזכיר את זה בעניין של שנת העלייה, כי אגנון תמיד סיפר שהוא עלה או ב7 או ב9, כשהוא עלה בעצם ב8. והוא עלה ב8 משום שאם הוא היה עולה ב7, הוא עזב את הבית כשהאימא עוד הייתה פחות או יותר בריאה. אם הוא היה עולה ב9, האימא כבר לא הייתה. הוא עלה ב8 בעצם בשיא מחלטה, והוא לא עמד באמירה הזאת. עכשיו, זאת תובנה שדן לאור יודע אותה, והוא מזכיר אותה, אבל באלגנטיות, או הייתי אומר, הוא אומר, זה לא עניינים ואני לא מתעסק. רואים, הכל יודעים על מה קלה נכנסת לחופה, ואני לא נוגע בדבר הזה. ולי זה היה, מהבחינה שלי זה היה חבל. אחר כך הוא נוטע, וזה גם הישג עצום, שאני רוצה לציין את זה, הוא נוטע את הדמות בתוך חברה, בתוך עולם, בתוך מציאות. זה לא ביוגרפיה מנותקת, היא בתוך כל ההקשרים החברתיים והתרבותיים. כשלי היה חבל, וזה נקרא לזה הדבר שאותי עניין, בדרך כלל נניח שכותבים ביוגרפיה על סופר מאומות העולם, בודקים מה התשתית של הפילוסופיה, מה השפיע עליו. ופה למשל, מאוד ריתק אותי, שזה לא עדיין עוד ספר, איך השפיע הפורמט של דף הגמרא עליו, איך השפיע הספריות, והוא כותב, הוא יודע את זה. זאת אומרת, זה לא שהוא יכול לבוא ולהגיד לי, אני יכול להגיד לו, דן, אתה התעלמת, והוא יגיד, אני ביודעין התעלמתי, מה שהיה לפניי כחומר, אני השתמשתי בו. וכמובן, הדבר האחרון שאותי הוא צייר, אבל אני לא יודע איך יוצאים מזה, זה איך נכנסים ויוצאים מתוך היצירה לתוך החיים, ומתוך החיים חזרה לתוך היצירה, שזה היה שוב ויתור ביודעים. ואני על הוויתורים האלה, מה אומר ומה אדבר, אני מצד אחד צר לי, מצד שני אולי אני מחפש או מחכה לספר ש... זה יהיה דומה יותר לספר הנפלא הזה, גוגול של נבוקוב, שהוא כותב, אבל שזאת לא ביוגרפיה. ושם אומרים לו, רגע, הוא מספר בעצמו שאומרים לו, רגע, מה אתה רוצה, זאת לא ביוגרפיה. אבל מהבחינה הזאת,
אי אפשר לשפוט ביוגרפיה אלא על פי הכללים שהיא מציבה לעצמה. ובכללים שדן הציב לעצמו, אני חושב שהוא עשה גדולות ומצורות. אני רוצה לסיים, אני רואה שאת כבר קמה, אז אני אקרא קטע מקוונטין בל מווירג'יניה וולף, כפי שהוא כותב, אותו קרוב אחיין של הסופרת האנגליה. הוא אומר, ספר זה מבקש לעסוק אך ורק בהיסטוריה. ואף כי הרי אני מקווה שאפשר יהיה בידי לסייע למי שמבקשים להסביר ולאשש את כתיבתה של וירג'יניה וולף, לשם כך לא אוכל אלא להביא עובדות אשר עד כה לא היו דויות ביותר ברבים, ולסרטט דיוקה נאמן וברור, כך אני מקווה, של אופייה והתפתחותה של זו שהיא נושא ביוגרפיה זו. לא אוכל לתרום לביקורת הספרות בשום דרך אחרת. לו גם היו בידי הכלים הלחוצים, לא הייתי נוטה לכך. התחבר לי כי מלאכת הביוגרף קשה דיה, גם בלי להרים עוז ללכת בכיוונים אחרים. ואני חושב שהספר הזה מוכיח כמה הביוגרפיה היא קשה דיה, בלי ללכת לכיוונים שאני אפשרתי, סרטטתי, ביקשתי, חלמתי, פנטסטי, והספר הזה עומד, הייתי אומר, בכבוד, כפי שראוי לעגנון, ו... הקנאה שלי נשארת קנאה. אז תודה רבה לך ותודה רבה לך. תודה רבה לחיים באר. הקשר הירושלמי מתהדק לקראת סופו. דן לאור, ידיד וקולגה, חבר ותיק והכי רציני שיש. כמה מילים גם בלי נייר לפני שאשוב אל הנייר. דן הביא אל החוג לספרות עברית בתל אביב ממש רוח אחרת של קריאה בכתבי עגנון. דן הביא, היום ראש חוג, אבל התחיל נער, היה ככה שחקן רכש מה שנקרא, והפך לפיבוט. דן הביא אלינו את התמורה הגדולה, למעשה הוא נכנס אל המקום שבו הייתה התמורה הגדולה מן ההתבוננות, מה שקראנו ומה שחשבנו כל כך כהתבוננות נקייה ביצירת הספרות וביצירת עגנון בכלל זה. התמורה מהמהלך הזה אל המהלך שקראתי לו קודם רשת המבטים והפגישות, בלשונו של המשורר, רשת של מבטים ושל פגישות. והיום כל כך ברור שבלי הרשת הזאת אין על מה לדבר, ורק מכוחה של הרשת הזאת בכלל אפשר לדבר, ושלא אנחנו מייצרים את הרשת אלא הרשת מייצרת אותנו, ותוכה אנחנו צריכים גם לחפש את המשמעות של כל ההבנות שלנו. כשדן התחיל לתת את הקורסים שלו, הייחודיים, הבנויים לתלפיות, זה הרי ברור כבר מטבע האיש הפדנטי הזה, התחיל לתת קורסים, אני זוכרת את התמיהה. מה זה אנחנו החוג לסוציולוגיה? מה זה אנחנו החוג לפסיכולוגיה? מה זה אנחנו החוג למה, מחקר התרבות פה? בפוליטיקה אנחנו עוסקים? ודאי. אי אפשר לדבר על הספרות בלי הדברים האלה. היום זה ברור לכל בר ורב. היום שנה א', כבר יסודות הסיפור לא נראה כמו יסודות הסיפור. ודן היה שם, ממש בנקודת ההיפוך הזאת. והוא, איך אני אומר, הרי בכל זאת חוקר במובן הקלאסי לפנינו, והוא הוליך דגל של שינוי. ואני חושבת שלקחנו דגל מהקשר הירושלמי במחקר עגנון, ואני חושבת שהחוג לספרות עברית שדן עומד בראשו, הוא זה שעכשיו באמת נושא את הדגל הזה, ולא מעט בזכות הספר שהענקת לנו, ואנחנו כל כך מתכבדים בו. חיים באר אמר שהוא חיפש את שמו באינדקס. אני חיפשתי גם דברים, לא באינדקס כמובן, לא לציטוט. דברי רוח, דברי ראות, דברי שיחות מלומדות או מעין מלומדות של הרבה שנים. ואני מצאתי את רוחי בביוגרפיה הזאת. אני מצאתי את מלוא המלבוש. ואני רואה את הביוגרפיה הזאת בצומת בלתי רגילה
של מה שקראנו פה תשתית ואוצר בלום של ידע, קריאת ספר של ידע, או מה שאפשר לקרוא הז'אנר האנציקלופדיסטי, ובין הסיפור המעוצב להפליא, המשוכלל להפליא, אותו סיפור שכל כך הרבה ביוגרפים נוטים רק אליו ושוכחים את חובתם האנציקלופדיסטית. נבוקוב למשל, לפתוח ביוגרפיה בפרק שנקרא מותו של גוגול, זו ראשית הביוגרפיה, הרי זו החלטה של סופר, וזה מה שקוראים בלשון העם, תכמון מיוחד במינו. אני ככה התחילה את זה. בוודאי, אבל... יש ספר מההרצאות שלה לספרות הרוסית. כן, כן. יש שם שורה של ביוגרפיות, הוא מתחיל כל אחד בצורה שונה. וזוהי החלטה של סופר כמובן. הצומת הזאת אני חושבת שדן עמד בה והעמיד ז'אנר, כמו שנאמר פה על ידי שלושת הדוברים בעצם, כל אחד בדרכו, כתב את הספר שהוא רצה לכתוב, ולא את הספר שאף אחד אחר שיער בליבו יקום ויכתוב הוא. ועכשיו, כדי להביא את דן אלינו, אומר, ראו זה פלא, מהדורה שנייה לספר כל כך עבה, לספר די יקר, לספר בקריכה קשה, כמה שבועות יפים ברשימה של רבי המכר, עצרתי את הנשימה אבל זה ישב שם שבוע אחר שבוע פלא בפני עצמו. והערב, למרות שזה לא הערב הראשון שקהל נכבד מבלה עם דן בחגיגת הספר הזה, אגלה לכם סוד פרטי שזהו הערב היקר ביותר לדן עד כה על כל פנים. וזו גם מין קופסת קסם, אם אפשר לומר, עוד פלא, קופסת קסם סינית קטנה, בלב בית האומה, ירושלים, ממשות וסמל, בית היוצר לנשמת האומה, בלב בית ירושלים, בלב ירושלים, בית עגנון, ממשות וסמל, אף הוא, בית היוצר לנשמת התרבות. בלב בית עגנון, הערב, בית קטן, קוראים לזה ספר, ממשות של דפים וסמל של חיים, וזה בית היוצר לנשמתו של איש אחד, שי עגנון, שנשמתו בספר הזה מתרחבת ופורצת מתוך הבית הקטן להקיף את נשמת התרבות ואת נשמת האומה. דן לאור. למען האמת, הצדק עם חנה ודברי המבוא שלה קצת תואמים שיחות שהיו בינינו על מה אני אשים את הדגש בדבריי במפגש כאן הערב. ובאמת הייתה לי כוונה, ועדיין יש לי כוונה, לומר דברים אחדים על הבית הזה, על המקום הזה, על האתר הזה, שהוא בעיניי נקודה ארכימדית שיכולה להוביל אותנו לתובנה מאוד מאוד מרכזית ביחס לעגנון. מכל מקום, הערב שמעתי כל מיני דברים, גם לחסד, גם לשבט, לא על כולם אפשר להגיב, אבל הייתי רוצה בכל מיני להתייחס לכמה מן הדברים של כל הדוברים כולם, ולשזור אותם איכשהו בכוונה המוקדמת שלי לומר דברים על הבית הזה, משום שאני באמת רואה בערב הזה ערב מיוחד, בתוקף העובדה שאנחנו מדברים על עגנון ומדברים על חיי עגנון, לא רק בפורום הנכבד והמרגש הזה, אלא אנחנו מדברים על זה באמת בבית שבו עגנון עשה את מרבית חייו, ועל כך אני אדבר עוד מעט. מכל מקום, אני הייתי רוצה לומר מילה אחת לחיים באר, ואחר כך באופן מסוים להגיב על הערה מרכזית של אניטה, ולבסוף להגיע אל אמירה של שמעון פרס, שבאמת נגעה במעמד של הטקסט הזה או של עגנון, בתרבות חיינו היום. קודם כל, בתגובה לדברים של חיים באר, שהם דברים חשובים ואי אפשר לגעת בכל פרטיהם, אבל אני רוצה בכל מקום לחסר מעצמי איזושהי זכות שהענקת לי. ואתה הענקת לי איזושהי זכות של אומץ לב, אומץ רוח, או חריגה מן המוסכם בעצם כתיבת ביוגרפיה. זה אולי היה נכון לפני 10-15 שנה. אבל נדמה לי, ואת זה צריך להעמיד בצורה ברורה, שהביוגרפיה התקבלה בשנים האחרונות, בוודאי בעולם המערבי, בארצות הברית, בגרמניה, בצרפת, כז'אנר לגיטימי מאין כמוהו. ואני מדבר על הביוגרפיה, בכלל הביוגרפיה ההיסטורית,
ובאופן יותר פרטיקולרי, באופן יותר ספציפי, על הביוגרפיה הספרותית. לפני 15 שנה, יורם רונובסקי כתב רשימה בהארץ, שכותרתה, הביוגרפיה חוזרת לנצרת. הרשימה הזאת עשתה עליי רושם עצום, בדיעבד אני חושב שהיא הייתה אחד המניעים שעוררו אותי לקחת על עצמי את האתגר שאתה רואה בו אתגר גדול. שם הוא פרס לפני הקורא העברי, בולובסקי תמיד מתווך בינינו הפרובינציאלים לבין תרבות העולם, ושם הוא פרס בפני הקורא העברי את כל הביוגרפיות שנכתבו בזמן האחרון בגרמניה, בצרפת, ביוגרפיה של אודם, ביוגרפיה של יייץ, ושתיים, שלוש אז, ביוגרפיה של תומאס מן וכולי וכולי, ובסוף הוא שואל את עצמו, את עצמנו, ואיפה הביוגרפיות הספרותיות הישראליות, העבריות, והוא זורק לחלל העולם שתי כפפות, אחת של ביאליק ואחת של עגנון, אני בסוף תפסתי את הכפפה השנייה. ובאמת, כשבולובסקי כתב את מה שהוא כתב, הביוגרפיה הייתה זרה לנו, באמת התייחסנו בנתינות רבה אל הקונספציה של ברד, שחנה נווה הביאה בפתר הדברים על מות הסופר, אבל מאז השתנה מאוד האקלים התרבותי בארץ, ובכלל זה האקלים האקדמי, והביוגרפיה בהחלט נחשבת לדיבור לגיטימי, והיא חלק מתהליך של שיבה של מחקר הספרות, לא בדיוק אל הפוזיטיביזם של המאה ה-19, אבל אל איזושהי הכרה שאי אפשר לחיות עם הדיון האוטונומי בטקסט עצמו, וצריך ללכת, כמו שחנה אמרה בדברי המבוא לדברים שלי, צריך ללכת אל הקונטקסט, אל הסוציולוגיה, אל התרבות, אל האדם, צריך להגיע לאיזושהי הומניזציה של הדיון הספרותי, ונדמה לי שכולנו כקהילה אקדמית, שאולי מקרינה גם על התרבות בכלל, התרחקנו מן הקידוש, מן הפטישיזם של הדיון בטקסט הספרותי הבודד, התלוש, כערך בפני עצמו. כך שמבחינה זו, אני רואה את עצמי לא כל כך כחלוץ בפני המחנה, אומנם באמת זו ביוגרפיה ראשונה של עגנון, ואולי ביוגרפיה בסגנון כזה לא בדיוק נכתבה עד כה, אבל בכל אופן אני רואה את עצמי בעשייה הזאת מצטרף לאיזשהו מהלך קיים. מהלך לגיטימי, מהלך לגיטימי בעולם המערבי ומהלך שזוכה ללגיטימציה גם אצלנו. ועל יד הדברים שאמרת, אולי תהיה הזדמנות להגיב או בשיחה איתך או בהזדמנויות אחרות, לא לגבי כולם יש לי תשובה, אבל על חלק מהם יש לי תשובה, על היתר אני בהחלט רוצה להמשיך ולהרהר. וזה מחזיר אותי אל נקודת המוצא, אל הבית שאנחנו נמצאים בו, ואני חושב שההתייחסות אל הבית הזה תוביל אותי לאיזושהי תגובה לדברים שהשמיעה ניטה שפירה. הבית הזה, האתר שאנחנו נמצאים בו, ואני חושב שברגע שאנחנו כבר נמצאים בו בפורום כזה, כדאי להיות מודעים במה דברים אמורים, הוא בית שעגנון התגורר בו ברציפות כמעט 40 שנה. ליתר דיוק, הוא נכנס אל הבית הזה ביולי 1931, זה היה לפני 67 שנה, אמונה ירון, שתאריך ימים, שיושבת איתנו כאן היום, היא ואחיה היו בני קצת פחות מ-10, ועגנון הגיע אל הבית הזה לאחר שבאמת, הייתי אומר, בחלק הראשון של חייו, במחצית הראשונה של חייו, אפשר לומר שבדיוק הכניסה לבית היא באיזשהו מוקד אריתמטי שמחלק את חיי עגנון לשניים, עד שעגנון הגיע לבית הזה שבו הוא באמת מצא בהרבה מובנים גם מנוחה וגם נחלה, עגנון באמת נדד ממקום למקום, מעיר לעיר, מדירה לדירה, אם תרצו, זה משתקף גם בכתבים שלו, מבוצ'אץ' ליפו, מיפו לברלין, מברלין ללייפציג, מלייפציג למינכן, ממינכן לויסבאדן, אחרי זה לבד הומבורג, ואחר כך חזרה לארץ ישראל ולירושלים, דילג על איזשהו מקום? סליחה? בקניגסברג הוא לא גר מעולם, הוא ביקר, משום שהוא ביקר בעבינו. ואני מדבר על המסלול הזה מתוך ידיעה, משום שבמסגרת אותה אובססיביות שקצת דובר עליה, של בניית המוזאיקה הביוגרפית, אני טרחתי בעצמי לנסוע על כל המקומות האלה ולאתר את הכתובות ואת הבתים ולראות אותם, וכשאני אומר שמן הבית שלו ברחוב אמזלברג 17, משקף הפארק היפהפה של ויסבאדן, אז אני יכול לומר בדידי הווה עובדה.
כאן ביולי 1931, אפילו רואים פה את התמונה המקורית של הבית, ממש בשעת כינונו, נבנה הבית ועגנון נכנס אליו תחילה לבדו, משפחתו הייתה אז בגרמניה והיא הצטרפה אליו, אחר כך הייתה בחופשת קיץ בגרמניה. הבית עצמו תוכנן על ידי אדריכל ידוע פריץ קורנברג, שהתגורר בבית הסמוך מעבר לפינה. האגדה מספרת, משפחת קורנברג מספרת, שעגנון לא כל כך אהב את התכנון של הבית ונטל איבה לשכנו קורנברג, אף על פי כן משקורנברג נפטר ב-1944, עגנון נסע לכבודו הספד יפה ובהחלט מנומס. כשעגנון נכנס לבית הזה, הוא היה בן 43 והוא הוצא מכאן כעבור כמעט 38 שנה, בשבעה ביולי 1969, לאחר שלקה באחד הלילות משבץ מוחי, עגנון קרא בבית הזה, ונכדו גד ירון גילה אותו שוכב כאן על הרצפה, ועגנון בצורה טרגית מאוד בעיניי הוצא מכאן לכל צפירות האמבולנסים שהובילו אותו תחילה להדסה ואחר כך לגדרה, ולבית הזה הוא לא חזר. כשאני שומע בעיני רוחי את צפירות האמבולנסים שהובילו את עגנון לאן שהובילו אותו, אני נזכר באותה תמונה נפלאה מהרומן של וירג'יניה וולף, ברד דלווי, ששם ברד דלווי בשעת קבלת פנים נפלאה לראש ממשלת בריטניה ולכל החברה הגבוהה, פתאום שומעת כל סופרים של, של, של אמבולנס שמוביל אדם ששלח יד בנפשו לבית חולים, וירג'יניה וולף בעצם משדרת שצפירת האמבולנס זה האיתות ביחס לרפיסות של החיים. בעיניי צפירת האמבולנסים שמובילה את עגנון הענק מן הבית הזה שבו הוא יצר דברים כל כך נפלאים אל בית החולים כשהוא איש משותק ואילם ותוך זמן קצר יוצא מן העולם, בעיניי צפירת האמבולנסים הזאת היא מעין סמל לרפיסות ולנזילות של הקיום האנושי. עגנון כאמור נדד בין הרבה מאוד בתים ומן המפורסמות שבכמה מן הבתים שהוא דר בהם הוא חווה טראומות מאוד מאוד קשות, אפילו רבות מדי בשביל אדם אחד, שריפת הבית בבד הומבורג ב-1924, רעידת האדמה שמוטטה את ביתו בסמטת בן יהודה ב-27, ואחר כך כאן ממול בדירה זמנית בתלפיות ב-29 בזמן פרעות תרפ"ט, הדירה נהרסה, תכולת הבית נהרסה, הכתבים נפגעו, הספרייה נפגעה. אגב, אותה התפרצות של ערבים לביתו של עגנון ב-1929 השפיעה מאוד על האתוס הפוליטי שלו. עד אז הוא לא היה כל כך מזוהה, אולי באיזשהו מקום קצת מקורב לאנשי ברית שלום. ב-29 עגנון מחליט באופן פוליטי על כיוון שאפשר לזהות אותו עם הפלג, הייתי אומר, היותר ניציב או אקטיביסטי של תנועת העבודה. ואפילו לבניין הבית הזה עגנון ייחס חשיבות או משמעות או סמליות פוליטית. במכתב לשוקן באוקטובר 29 הוא כותב: כמה הייתי חפץ לבנות לי בית בתלפיות, בית לי ולבני ביתי, עם גינה שלי ועם גדר של אבנים, שלא יוכלו עוד בני אבלה להתפרץ אל ביתי. והוא התכוון לכל מילה, וב-1940 פלוס, בסיפור מאויב לאוהב שמקובל לפרש אותו כסיפור ילדים, עגנון בהחלט העניק לבניין הבית הזה בתלפיות, שהייתה אז שכונת ספר, ונשארה שכונת ספר עד אחרי מלחמת ששת הימים, עגנון בהחלט ראה בבית הזה, בהתייצבות כאן, בהתנחלות כאן, מעין ביטוי לעמידה זקופה ואמיצה מול האיום הערבי, ואיזושהי התבטאות לעמידתנו בארץ ולאחיזתנו בה, והוא נתן לזה ביטוי גם בדברים אחרים. אבל מה שמעניין אותי, בכל אופן, כל מה שקורה... זה מבית מהפעיל ועם האימא צוער ירושלים. כן, זה בשלב יותר מאוחר. כן, אני עדיין ב-29, לזה נגיע, ופרופסור גרסט צודק, אם כבר מדברים על הבית הזה, אם כן, בזמן מלחמת העצמאות, עגנון נאלץ לפנות אותו עוד בשלב מוקדם של המלחמה, והבית, הוכחה לכך שהוא הבית בספר, נפגע
על ידי פגז ויצא מכלל שימוש במשך שנה ויותר. אבל מה שבכל זאת מעניין אותי לגבי הבית הזה, מעבר לכל הפיקנטריה, אולי זו דוגמה איך מפרט ביוגרפי מסוים אפשר להגיע לאיזושהי תובנה מהותית, זו עצם העובדה שעגנון בחר להתגורר בשכונת תלפיות, שהיא לפי דעתי הכרעה שמשקפת איזשהו מימד מאוד מרכזי באישיות שלו. אני לא מדבר כרגע על הבחירה בירושלים, אגב כשעגנון חזר לארץ ב-24 הוא התלבט מאוד בין בחירה בירושלים לבין בחירה בתל אביב, ביאליק ניסה למשוך אותו לתל אביב, החיים הספרותיים היו בתל אביב, בעצם היישוב תסס בתל אביב, ירושלים עדיין הייתה יישוב ישן, ועגנון קיבל הכרעה בהחלט אידיאולוגית להעדיף את ירושלים על פני תל אביב, וכאן בא לידי ביטוי דתיותו או הרליגיוזיות שלו או הצורך שלו להיות קרוב או בתוך אתר שיש לו רזוננס של מסורת ושל עבר. מבחינה זו עגנון בכל אחת מהכרעותיו הגורליות בחיים אף פעם לא היה פוליטיקלי קורקט, גם בהחלטה הזאת להעדיף את ירושלים על פני תל אביב, אחרי 67 זה נעשה אולי מובן מאליו, הרבה מאוד אמנים וסופרים באו לירושלים, ב-24 זאת הייתה חריגה כמעט משוועת. אבל מעבר לבחירה בירושלים אני רוצה לומר מילה אחת על הבחירה בתלפיות, באמת כשכונת ספר, כמקום מבודד, כלומר הנטישה של העיר, של המרכז, של מה שהיה אז מרכז, והליכה אל מקום רחוק, אני הרשיתי לעצמי בספר לדבר על המהלך הזה כאל הליכה הרחק מן ההמון הסוער. ואני מדגיש את הנקודה הזאת משום שאני סבור שבחירת הבית בתלפיות כמקום מרוחק, כמקום מנותק, כמקום נבדל ומבודד, ההכרעה הזאת משקפת סטרוקטורה בסיסית באישיות של עגנון שעליה עמדה אניטה שפירא, לכך שהיא הבדילה בינו לבין סופרי זמנו, וגם בזה עגנון לא היה פוליטיקלי קורקט, בזה שעגנון בעצם היה, אם תרצו, בצורה מאוד מאוד שטחית, אני משתמש בביטוי הזה, עגנון היה לא מעורב, עגנון לא התעסק בפוליטיקה, פה ושם היו ג'סטות או התפרצויות או הגבות, אבל באופן בסיסי, בהחלט בהשוואה לברנר, עגנון היה אנטי-פוליטי, הוא סרב לעסוק בפעילות ציבורית, הוא סרב לעבוד עבודה שאיננה עבודה ספרותית, הוא היה זהיר מאוד בכל ההתרועעויות שלו עם אנשים, הוא התנזר באופן כמעט אבסולוטי מן המיליה הספרותי. אם כן, כל הדברים האלה, ואפשר להביא נתונים נוספים, אני חושב שאני מביא את זה בספר, כל הדברים האלה שיקפו הכרעה מאוד מאוד ברורה, שאולי הסיפור אגדת הסופר הוא הביטוי המטאפורי שלה. הכרעה להיות בתוך, ליצור לעצמו איזשהו חלל שנמצא רחוק מן הציבור, רחוק מן הרעש, רחוק מן הפעילות החברתית האינטנסיבית, ולהגניש את עצמו באופן טוטלי לספרות. והוזכר כאן שמו של פלובר, אולי לא בהקשר שאני רוצה להזכיר אותו, פלובר היה האידאל הגדול של עגנון. ומבחינה זו שוב, סופר שאיננו אנגז'ה, סופר שאיננו מחויב לציבור. הוא כותב על כך באחד המכתבים שלו, ובכמה מקומות נזכרת ההרצה לפלובר, ההרצה לפלובר, האסתטיקן, הסופר שעובד על הפרטים, שמתקן כל יצירה שוב ושוב, אבל אני חושב שישנה אנלוגיה, או ישנו דמיון מאוד מרתק בין המבנה או הדגם של חיי פלובר לחיי עגנון, משום שגם פלובר בשלב די מוקדם בחייו בעצם נסוג מן הזירה הציבורית ומחיים של פעילות, והתכנס באחוזה של הוריו ברואן, וישב ושקד באופן שיטתי ואובססיבי וקפדני עד מאוד על יצירותיו, ובעצם חיי פלובר בחלקם הגדול מתרחשים באותה אחוזה, פרט למסעות שהוא ערך פה ושם, גם עגנון עשה את זה, אם כי במשורה. ומנקודת מבטי, ההליכה הזאת אל הבית בתלפיות, מקבילה להליכה של פלובר לאותו מקום, והיא נובעת מאותם מניעים של התבדלות, של התרחקות, ובאמת של טיפוח, אם תרצו, מיתוס האומן. אמרת חיים בר, קודם כל הוא היה אומן, ואני באמת חושב שעגנון נבדל בתרבות שלנו, אולי בתרבות אחרות,
זה לא כל כך נדיר, אבל בתרבות שלנו, באמת התרבות של היישוב בעיקר, בכלל הספרות העברית החדשה, שהיא כל כך פוליטית ומעורבת, ואני לא מציין את זה חס ושלום לגנאי, שמעוני ואלתרמן, והזז בדרכו שלו, ושלונסקי, עגנון היה אחר, הוא פנה לכאן, הוא פנה למקום הזה, אל הבית הזה, הוא עסק באומנות באופן טוטלי, הוא אימץ מרצון את המגננה של בית שוקן, ומכל הבחינות האלה באמת נוצר אותו חלל שהבדיל בינו לבין העולם, וכאילו עשה את עגנון בלתי מחויב לציבור. בנקודה הזו אני מנצל את העמידה באתר הזה כדי לחלוק על עניתה במובן אחד, ובמובן שאני חושב שנראה לי מאוד מאוד עקרוני, שבאופן פרדוקסלי, וזה אני חושב דבר מאוד משמעותי בכל ההבנה שלנו את עגנון, ואני מקווה שבספר העברתי את המסר הזה. אני חושב שבאופן פרדוקסלי, למרות שעגנון היה מנותק ומרוחק ושמר על אותו ריחוק אסתטי, באיזושהי דרך פלא, אני מוצא את עגנון כאחד הסופרים המחוברים ביותר אל הלב הפואם, מותר לי קצת לשון מליצה, פשוט כדי לקצר את הסיפור, אני רואה את עגנון מחובר בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית אל הלב הפואם של הניסיון היהודי במאה ה-20. כלומר, עגנון אומנם התרחק מן החברה, אבל בניגוד נגיד למשוררת אמריקאית, שגם כן הסתגרה כל הזמן בביתה כמו אמילי דיקינסון, וכתבה שירה פרטית מאוד, עגנון לא שקע או לא יצר או לא כונן עולם מנוכר, אליטיסטי, נרקיציסטי או סוליפסיסטי. אפשר למצוא עוד מקבילות לביטוי הזה. באיזשהו מקום עגנון היה כאן, אבל מכאן הוא התחבר אל לב ליבו של הניסיון היהודי במאה ה-20. וויליאם באטלר יייטס מדבר על כך של המשוררים, הוא מדבר על הסופרים בכלל, יש אנטנות שבהן הם קולטים את המציאות יותר טוב מאחרים. אז אם אני אשתמש במטאפורה הזאת, אז אמנם זה היה עוד לפני תקופת האנטנות, אבל באופן מטאפורי, אני חושב שלבית הזה, שהיה באמת הרחק מן ההמון הסוער, היום כבר לא, כיוון ששכונת ארנונה, בכלל כל העולם פורס, ירושלים מפרסת דרומה, אני חושב שלבית הזה, אני אומר את זה בצורה קצת ציורית, לבית הזה היו אנטנות גבוהות מאוד ורגישות מאוד, והם קלטו עולם ומלואו. משום שאם אני מנסה לחשוב על איזשהו טקסט שנכתב בבית הזה ושמגלם את הסופיות של הקיום היהודי באירופה עוד לפני השואה, את העובדה בעצם, את הפרידה הבלתי נמנעת של העם היהודי בעצם ממחוזות גידולו, אני חושב על אורח נטל אלון, כלומר אורח נטל אלון זה הסיפור הבסיסי של הקיום היהודי המודרני במאה ה-20, סיפור הפרידה של כל אחד מאיתנו באופן כזה או אחר ממחוז גידולו. הרי זהו הנרטיב אולי הבסיסי של החוויה היהודית המודרנית. אם אני חושב על תמול של שום, עדיין תמול של שום, שנכתב בבית הזה ב-1900, בשנות מלחמת העולם השנייה, נכון, עגנון ניתק את עצמו באותן שנים מן השואה ומן המלחמה. אם כן, עגנון כתב פה את תמול של שום, ועדיין אני חושב שתמול של שום, שנכתב על ידי הסופר, האסתט, האריסטוקרט, הנבדל, המוגן על ידי שוקן בבית הזה, עדיין הספר תמול של שום הוא אחד הפירושים הכי חכמים, הכי מורכבים, הכי אפקטיביים ביחס לשאלת משמעותו של המפעל הציוני. אם אנחנו רוצים להבין מה זה המפעל הציוני ומדוע המפעל הציוני היה בבעיה ועדיין בבעיה, צריך לפנות את תמול של שום, לא שאנחנו מוצאים שם את הפתרון, אבל לפחות אנחנו מוצאים שם ניסוח גאוני של הבעיה ושל השאלה. וגם עיר ומלואה של עגנון, דיברת אני איתה קודם על החזרה לבוצ'אץ' בשנים האחרונות, אני לא חושב שזאת חזרה שהיא חזרה אל איזשהו עולם ארכאי. שוקן לא כל כך אהב את הסיפורים המאוחרים של עגנון, והוא כתב לו בציניות, אתה בעצם כל חייך ממשיך לנסוע מלמברג לברודי, ואם לא נפסיק אותך, אתה תמשיך לעשות את זה. אז היה משהו בעקיצה הזאת, וזה בטח פגע בעגנון, כמו שכל דבר פגע בעגנון, אבל אני רואה למשל בעיר ומלואה, שעגנון כתב כאן בשנות ה-60, בשנות ה-50, בשנות ה-60, הספר המונומנטלי שלו על העיירה, שכמו שאנחנו אומרים, חרבה
בשואה, את הכתיבה כאן שכביכול, כביכול נעשתה מתוך ניתוק למה שקרה מסביבים, מסביבו, שנות ה-60, שנות קריצת, יציאתו של בן גוריון מן הפוליטיקה, שנות פרשת לבון, שינויים דרמטיים בחברה הישראלית, ובכלל הספרות הישראלית, עגנון, עמוס עוז, דליה רביקוביץ', נתן זך, בכלל אתוסים אחרים, והנה עגנון כותב את הסיפור הזה, ואני בכל אופן חושב שעגנון כתב כאן טקסט שכן קלט או כן ביטא איזושהי קליטה באמצעות האנטנות שלו את, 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 את המציאות של הזמן. עגנון כותב את עיר ומלואה משום שבשנות ה-50 וה-60 הוא מתחיל באופן הדרגתי להפנים את הטראומה הגדולה מכולם, את הטראומה של השואה. אז כאדם שלא חווה את השואה באופן ישיר וגם לא באופן עקיף, ובעגנון לא היה סופר וולגרי אופנתי, אגב יש כל מיני ניסיונות לכתוב סיפורים על השואה ועל ניצולי שואה, ועגנון נסוג מזה. ובמקום זה עגנון מחליט, מכריע הכרעה, שאני חושב שהיום כולנו, גם כחוקרים וגם כהיסטוריונים וגם כמתעניינים בתרבות בכלל, מכריעים אותה בהתמודדות שלנו עם השואה. כבר אומרים לנו לא אחת, מדוע אתם עוסקים כל הזמן בשואה? מה עם העולם שהשואה הביאה לחיסולו? ועגנון בשנות ה-50 וה-60, עם האנטנות שלו במקום המרוחק, המנותק הזה, קולט את ה... את, את עוצמת הטראומה ואת גודל השכול היהודי, ועל רקע זה הוא מחבר את עיר ומלואה, שזה באמת סיפור של חזרה באיחור של עשרות שנים אל הילד הולדתו, אבל זהו סיפור שבעצם בא, בא לומר אמירה משלו על, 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 על השואה. אני רוצה לקראת סוף הדברים האלה גם להתייחס בעקיפים אל אתגר ש... ש זרק חבר הכנסת שמעון פרס בדבריו שהם מעניינים מהרבה מאוד בחינות, אבל בין היתר הוא זרק כמעט הערה אקטואלית על המרחק שעברנו מאז עגנון, כלומר מאיזשהו מקום דיבר על העולם שעגנון מגלם אותו לבין המציאות שאנחנו נתונים בה עכשיו, ואני מרשה לעצמי בסיום הדברים שלי בכל זאת להציע איזושהי הצעה בנידון זה, והיא גם כן תתחבר אולי אל הדברים שאמרתי בתגובה על הדברים של פרופסור שפירה. אני חש, את הספר הזה כתבתי כמובן מתוך כל מיני מניעים ודחפים שחלקם ידועים לחלקם ידועים לפחות, ואני לא אכנס כרגע לעניין הזה, אמרו כאן שאני מצטנע ולא לא, מחביא את עצמי, אז אני אמשיך להחביא את עצמי בהתאם. אבל בכל אופן, דבר אחד אני רוצה להדגיש, גם אם יהיה בדברים שאני אומר איזושהי אמירה שיש בה יסוד של לא בדיוק התעמולה, אבל איזשהו יסוד כמעט חינוכי פדגוגי. לי נראה שהספר הזה יצא לאור בשנה הזאת לתוך סיטואציה של משבר, כלומר אנחנו נתונים כל הזמן במעין משבר, אבל נדמה לי שהשנה הזאת, אולי בתוקף היותה שנת ה-50, ולא התכוונתי להוציא את הספר הזה בשנת ה-50, אבל גם בתוקף כל מיני נסיבות אחרות, השנה הזאת היא שנה שפולמוס התרבות במדינת ישראל מגיע למתיחויות בלתי רגילות. מדברים על מלחמת תרבות, אני מעדיף את הביטוי פולמוס התרבות בינתיים. וזה לא מקרה שבשנה הזאת או בסמוך לה הופיעו כל מיני ספרים שנוצרו בזמן האחרון שמתייחסים אל פולמוס התרבות הזה, אל השאלות הבסיסיות של מי אנחנו, מהי הישראליות שלנו, מה בין היותנו ישראלים לבין היותנו יהודים, איך נאחה את הקרעים האלה, האם ניתן לאחות אותם, מהי בעצם הזהות שלנו כקולקטיב. את ענית חיברת ספר מרתק בנושא הזה שכתבו עליו לא מעט, אמנון רובינשטיין כתב ספר על הנושא הזה, מהרצל עד רבין, זה לפני ימים אחדים הוציא דוד אוחנה, ספר שהוא קורא לו הישראלים האחרונים, שלפי מה ששמעתי מפי המחבר וקראתי סביב הספר, שוב באיזשהו מקום הסתובב סביב הזנב הזה שברנר בחוכמתו קרא לו בשעתו בשם הערכת עצמנו. אז לי נראה, וזה איזשהו
רציונל בדיעבד לעבודה שעשית. אני חושב, לי נדמה שדווקא עכשיו, בתוך הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה, כשאנחנו מתבוננים באגנון, אני חושב שלקראת סוף המאה הזאת, יותר ויותר מתחדדת הדמות, אני עובר לאגנון ואחר כך אחזור מעט אל עצמי ובזה אגמור, יותר ויותר מתחדדת הדמות של אגנון, וזה מתקשר לדברים הקודמים שאמרתי ביחס לאנטנות, מתחדדת הדמות שלו גם כאדם וגם כאומן שיצר באומנות שלו, ואת זה אולי אפשר ליצור רק באומנות, חיבור מרשים מעין כמו, חיבור מסובך, דיאלקטי, מורכב, מתוחכם מאוד, לא תמיד ברור עד הסוף, אבל חיבור מאוד מאוד מרשים בין העולם היהודי המסורתי שבעצם ממנו הוא בא, אגנון הוא יליד סוף המאה ה-19 במזרח אירופה, לבין העולם היהודי המודרני ובכלל זה העולם הארץ ישראלי והציוני. ואני הזכרתי טקסטים כמו עיר ומלואה או כמו אורח נתן אלון או כמו תמול שלשום, שבהחלט אפשר לראות אותם כצמתים חשובים בכל מה שקשור לזיהוי העולם שאותו כונן אגנון. לי נראה היום שבפולמוס התרבות שאנחנו נתונים בו, רצוי מאוד שנפנה כלומדי אגנון, כחוקרי אגנון, כמי שממלאים תפקידים של מתווכים או ממלאים פונקציות של תיווך תרבותי, אני חושב שכדאי שנפנה ונפנה אל אגנון דווקא משום אותה תכונה או מהות שניסיתי להצביע עליה, קרי היכולת העצומה הזאת של אגנון להקיף במפעל שלו ובסיפורת שלו ובטקסטים שלו ובעולם שהוא כונן את אותה, הייתי אומר, הוויה יהודית מסורתית והוויה מודרנית, ולהתמודד עם שני הדברים האלה באופן בו זמני ומשולב. אני חושב שבתור שכזה אגנון תרם תרומה עצומה, מעבר בצד כל מיני דברים אחרים, לכינונה של התרבות הישראלית החדשה ולכינונה של תודעה תרבותית יהודית וישראלית. ומכאן אני מגיע אל הביוגרפיה כניסיון שלי, שהוא אחד הניסיונות האפשריים, ישנם גם ניסיונות אחרים, אבל הביוגרפיה היא לגבי דידי, בין היתר, ניסיון ליצור כלים או ליצור שפה או לטפח שפה שתקל עלינו את הדיאלוג עם אגנון. אני רואה את הביוגרפיה מבחינתי כאקט דיאלוגי, ואני חושב שהדיאלוג הזה עם אגנון, עם העולם של אגנון ועם מה שגלום באגנון, אני חושב שהדיאלוג הזה היה תמיד חשוב ותמיד היה צריך לפנות אליו, אבל לאור כל מה שתיארתי ולאור סיטואציית המשבר שאנחנו נתונים בה, אני מייחס לדיאלוג הזה חשיבות יותר גדולה מאשר בעבר. תודה רבה. בשם הנהלת בית אגנון, אני מרשה לעצמי להודות לכל אלה אשר תרצו בפנינו ולומר לכם תודה רבה על שהייתה לכם סבלנות לשמוע אותנו, תודה רבה לכם על כיבדתם וכיבדתם אותנו בעניין זה. שתי הערות. א', יש לנו ביוגרפיות הרבה ארוך ואני לא אזכיר את הכל, אבל אני רק אזכיר את הסדרה של יד בן צבי, שיש ביוגרפיות רבות מאוד, ויש לנו ביוגרפיות לילדים. כשאגנון חבש את הכיפה, אמרו עליו, הוא מושל בכיפה. ונדמה לי שהערב הזה, הוא מושל כאן אצלנו בכיפה. ודבר אחרון, יהודי אחד כתב ספר, אבל לא הופץ. הוא בא אל תלמיד חכם ואמר, אתה כתבת ספר וזה מופץ, ואני כתבתי ספר וזה לא מופץ, מה קורה לו? הוא אומר, איך אתה כותב את הספר? הוא אומר, אני כותב טיוטה, וכאשר דעתי צלולה עליי, אני מעביר את הטיוטה לספר. הוא אומר, לא, אני לא עושה כך. אני כותב טיוטה, וכאשר דעתי צלולה עליי, אני מוחק מה שצריך. נדמה לי שבא. ב-
בביוגרפיה של דן לאור, וכאשר אמרו שזה חסר, כשדעתו הייתה צלולה עליו, מחק את הביוגרפיה. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב לכולם, ותודה רבה למרצים. דובר על המחיקות, וזאת יחדה שהיה מאוד בכלל יישר כוח. תודה. הוא נראה לי בלזקים. אני חושב שזה מאוד בלט בדברים של בית יהושע, שהפערים האלה שהעגנון משאיר בסיפור באמת משאירים הרבה מקום יצירתי לקורא. שאלף בית יהושע דידר את דבריו, היה ברור שהוא הורד אותו אל תוך מרמני. האופן שפה אתה אמר, הוא מציע את ביתו, נו באמת, זה מרמני. זה לא עגנון. ובוודאי שלא מתאים לדקור העציל מאוד שיש לגדון מינוס. אם יכול, אתה צודק משהו, בפירוש, לא רואה מה שקורה לביתו, לא פחות מאמא שלה. אני חושב שהמסה הגדולה של הידיעות החדשות והתובנות המעמיקות כל כך של הספר הזה לא יכולה להיות מתוארת מבחוץ, וכל אחד חייב פשוט, אם הוא עסוק בעגנון, לקרוא אותו מהתחלה עד הסוף. משום שכמויות התגליות שמתרחשות כאן ביחס לדברים לגמרי טכניים לכם, איזו תמונה נמצאת בשירה? תכלס, על איזה תמונה הוא מדבר? כאן יש לזה מענה. יש לזה מענה, לא תמיד, לא כל המענים הם משכנעים, אבל חלקם הם כובשים. אני רוצה רק להוסיף דבר קטן, מין מתנה קטנה שאיננה מעלה ואיננה מורידה לפירוש הגדול שנתת לסיום של סיפור פשוט. שוב, כאן אני לא חושב שהתוספת של הספר הזה מכריעה איזו כף שלא הוכרעה או כן הוכרעה. סך הכל, הדיבור על הסיום של סיפור פשוט אסף סביבו הרבה דברים חכמים וחשובים מאוד שנאמרו, והכלל הגדול שניסח שקד בעניין הזה, הוא סיכם את זה בסוף במאמר החלום והסלע, אבל זה נמצא הרבה מכתבה מההתחלה, על כמה זה חשוב, או כמה עקרוני לעגנון להצביע בסוף הסיפור שיש לו המשך שלא ייכתב, ושמה שנכתב הוא האופציה הרעה של הגורל, או האופציה שהיא מפחד נפש, היא אפילו לא הרעה. זאת נקודה שזוכה כאן לעוד פיתוח ועוד פיתוח, ואני חושב שבספרייה שיש סביב עגנון, זה אחד המקומות שאנחנו יכולים בהם להיות גם גאים על כך שהתודעה בעברית שכתבה את עצמה וטרחה לדייק בעצמה, אספה כבר כל כך הרבה מחשבות חכמות על הדבר החכם הזה.
כי יש כאן בכל זאת מעשה שלא דומה למה שמתרחש בכנסת. ממש היפוכו של דבר. ויש לו כבר מסה עוד תחומים, אבל גם בתחום הזה. בדבר אחד יש עוד נקודה, והיא עניין המנגנים הסונים. לפני הסיום, הירש ובלומה, אתם אולי זוכרים באיזו סצנה, נוגעת ללב, עוברים על יד... הירש ומינה. עוברים על יד מנגנים סומים. זאת כמובן נקודה פטלית בסיפור. המנגנים העצובים האלה, המנגן הסומה שעומד שם ומנגן שירים שאין להם סוף, הוא אותו עולם שאין לנו ברירה אלא לקשור אותו לכל מה שהוא ויתר עליו, כשהוא ויתר על בלום. ובעניין הזה המריבה בין ניצה בן דוב ועל עמוס עוז היא חשובה ביותר, סוגריים אותו היא עקרונית ביותר. זאת לא סתם התנגחות בין שני מבקרים או חוגים. משום שלומר על בלומה שהיא פריג'ידית, הוא לומר שמינה היא תחפושת, זה מה שאמר עמוס עוז. וזאת תפיסה פילוסופית שלמה, שאם מקבלים אותה, זה אוי ואבוי, גם בקשר לעגנון וגם בכלל. המריבה אם בלומה היא פריג'ידית או לא, היא לא רק על האם היא אישה באמת, והיא אישה באמת, רצינית מאוד, כמו האישה והרופא וגרושתו. מסובכת, מורכבת, זה לא תמיד קל לקבל, אם אתה גבר כנראה. אבל, אבל מה שמשתמע מפירושו של עמוס עוז לגבי מינה, שעל פיה היא כולה איזה מין מכשיר מאוד נעים לתענוגות סמויים וקרובים, אבל מסך בפני ציר, זה כמובן לא יכול לתת לנו להבין כמו שצריך את הסצנה הזו. סצנה המכאיבה שבה הוא נותן מטבע והולך ימינה הלאה ונותן מטבע גדולה מדי. נותן יותר מדי כסף למנגן הזה. הוא פותר אותו מעונשו ולא רוצה להתקשר אליו כמו, אתם זוכרים, אלה שהיו צריכים להיכנס לשאול וגם לצאת משם אצל היוונים ולתת מטבע לספן. הוא גאל את עצמו ממנו, אבל הוא נתן לו מטבע יותר מדי יקר. והרגע הזה, ניצה בן דוב מוצאת לו הרבה מאוד מקורות. ובוודאי יש לו הרבה מקורות. ואני רוצה להוסיף עוד אחד, שבעיניי הוא צריך היה להיות החשוב ביותר בעיניי. זה השיר האחרון ממסע החורף של שוברט, למילים של וילהלם מילר. והוא פשוט נותן את כל הסצנה הזאת, ושוברט גם נתן לה תווים, כך שלא צריך כבר להוסיף אותה. ואני אקרא את זה בתרגום של אדם רונסקי. שם אחרי הכפר עומד לו איש תיבה, תיבת המגינה, באצבעות קפואות מסובב כאשר ידע. יחף על פני הקרח נער ומקו בחור, וריקה תמיד נשארת צלחתו. אין שומע לו ואין מביט אליו, הכלבים מנהמו סביב האיש הסב. הוא נותן לכל להלוך כאשר ירצה, מסובב וכלי הנגן רגע לא יחשה. עכשיו הנקודה השכרונית, אור זקן תמוהה, הילך איתך, הלכל שירי תשורר בתיבתך, והשאלה הזאת, אם יש לה או אין לה תשובה, בגנון נותן. באמת הפוכה מזאת של שוב. תודה רבה. הוויכוח עם עמוס עוז הוא מאוד עקרוני, והוא איננו רק ויכוח של מגדר, של מי שבא ומכניס את הסטריאוטיפים שלו לתוך הספרות של מבקר, אבל אני חושבת שיש בפרק הזה שניצה בן דוב מתווכחת עם עמוס עוז משהו הרבה יותר עקרוני. וזה ההבדל בגישה בין מי שהוא מאוד עמוק ויסודי ואיננו
מעיף את מילותיו על פני הרוח, ובין איזו קריאה חפיפה והתאהבות במילים של עצמו, שלא מבוסס, שהדברים אינם כתובים בתוך הטקסט, שאחת מן המסקנות נהפכת לבסיס של דעה אחרת שהיא כאילו כבר כתובה בתוך אבנון. הפרק הזה יותר ממה שהוא ויכוח עם עמוס עוז על דבר מאוד עקרוני, וזה אסור להכניס סטריאוטיפים שיש לך במוח שאליהם שמענו רמז כאן לתוך הפרק שאתה מבקר, אבל גם אם אתה עושה את הביקורת הזאת, בבקשה תעשה את זה כמו שצריך, זאת אומרת ביסודיות וכמו שמלמדים אותנו באוניברסיטה שצריך לעשות. למי ש... אני מוכרח להעיר כאן הערה בגלל העניין של עמוס עוז ומצרח. ראשית כל, לא משנה, ניקח שתי דקות. ראשית כל, היה כאן משהו באמת מרתק, שאני קורא את בבני המאה שלה, ואת אומרת לי מינצ'י, ואני בא ומביא את האבא, ואתה בא ומביא את האמא. אבל היה כאן מישהו כזה, הוא היה מביא, אני לא יודע את מי. זאת אומרת שהנה זה פשוט דוגמה כל כך מובהקת של האינסופיות של הטיפול בטקסט, ואיך שבא מערכת הקלה הזאת. אבל לגבי העניין של עמוס עוז וניצה, הוויכוח הזה, כשאת במיוחד זה דיברת עכשיו בתקיפות כל כך, אני רוצה לומר שאני השם הראשון לגבי הקיצוניות של הפירוש של עמוס עוז. אבל אני נורא לא רציתי לדבר על עצמי כאן. אבל אני עמדתי על כך, שבסוף סיפור פשוט מתרחשת הרמוניה יחסית, לא זה, בין הרשל ומינה, והם נפטרו מהבעיה המעיקה עליהם על ידי הוצאת הילד מן הבית. זה הוכח בתוך הטקסט. עמוס משום מה הלך בעקבות הפירוש הזה, קצת יותר הקצין אותו והעמיד את העניין של הבלומה פריג'ידית, שלא הייתי אומר את זה, ומינה, חתולת מין, אני לא יודע מה ש... אני, אבל ניצה שעומדת כאן ושוב פעם חזרה לרומנטיקה הקלאסית של יצא מבוקד ובלומה, בלומה, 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 אז בלומה, בלומה, בלומה. אני אומר את זה רק ככה בצורה לגמרי סכמטית, הוויכוח בינה, זה לא ככה, יש הצעת ביניים, כלומר נזכה לך בין ניצה ובין עמוס עוז. למי שלא קרא את הסיפור בבני המאה לפני שבוע, אני מכירה שהכלב של מינצ'י נקרא מעוות, והקריאה שלה לכלב באה במקום שבאמת היה צריך לקרוא, והיא קוראת לו כמה פעמים, מעוות, מעוות, מעוות. סמיכות הפרשיות שהיא לא... היא בכוונה תחילה. עכשיו, לאחר שהעופה שמעה שבחים כל כך גדולים על עיסתה, אז כדי שלא תסמיתי, אני אתן לך פרק לבן לפני שמתחילה לדבר. ואנחנו נשמע עכשיו מה באמת יש לך לומר עוד. אחד מזה שאני מבקש
מתרגשת, מפני שתמיד אני רוצה בהרחב של המפרס מפרשת ומדברת על ספרים, וזו לי הפעם הראשונה שמדברים ככה על ספר שלי. אז זה מאוד מרגש, ואני מודה לשני הכוכבים, כמו שקרא להם פרופסור גילולה, אמרה לי, היום יהיו כאלה כוכבים, לא את, אבל... תסלחי לי, זה לא את, אבל... א' בית יהושע ואריאל הרשפלד, שהוא נהדר, אז אני גם מתרגשת. אז אני מתרגשת. חוץ מזה להיות בבית הזה, זה תמיד מרגש אותי, ואני לא פעם ראשונה כאן, אני פעם חמישית או שישית או שביעית, ואני יודעת כמה שהקהל הזה הוא קהל מיוחד, מפני שפעם אחת אני ציטטתי כשהבאתי פרשנות על תמול ששום את בראשית ואמרתי גונפתי יום וגונפתי לילה וכל הקהל צרח גנופתי, גנופתי, איך אתה מדבר? כלומר אי אפשר לטעות פה אני אמרתי גונפתי, גנופתי ומאז אני זוכרת את המבוכה נדמה לי שהייתה עוד מבוכה אני קראתי למנפרד, מנפרד, וכולם אמרו לי, מנפרד, מנפרד. מנפרד, אמר לי יהושע סובול, שמנפרד הרבסט, הכוונה לשמחת הגבר בסתיו חייו. אם יש שמחה בזה. דרך אגב, שמחת עניים. לאור הספר שלי, אהבות לא מאושרות, הוא לא רק מדבר על אהבות שאינן מאושרות מלשון עושר, אלא גם מלשון אישור, שלא קיבלו אישור אם זה מאוטוריטה חיצונית כמו הורה, אב או אם, ואם זה מתוך פנימיותו של האדם. ולכן כל מיני אנשים שקוראים לספר אין אהבות שמחות, שישימו לב לכפל המשמעות במילה מאושר, אישור. הסיבה השלישית שאני מתרגשת שאמונה יורון, הבת של עדנו נמצאת פה, ואני כבר סיפרתי פעם שישבנו פעם שתינו בקורס של פרופסור ורסס, היא העתיקה ממני ואני העתקתי ממנה, זה היה קורס על על עדנו כמובן. כיוון שלא התכוונתי לדבר בכלל על דברים, התכוונתי לדבר על לעשות איזושהי השוואה בין הפרשנות שלי לשירה לפרשנות של אריאל לשירה, ואולי אם יישאר זמן וכוח אני אחזור לזה, וכיוון שעמדנו פה אשמים, עשינו ממש משפט כמו בטלוויזיה, מי אשם? מינצ'י גוטליב, אבא של תרצה, אמא של תרצה, ודבר אחד הסכמנו, בזה שתרצה היא קורבן. תרצה היא קורבן, לא חשוב של מי המניפולציה. ואני רוצה להביא קטע שאני מביאה בסוף הספר שלי, שספק אם הגיעו כולם לעמוד 331, בספר אב הקרס הזה. אני מביאה בדיוק אותו קטע שאל בית יהושע הביא, כדי לומר שהאב השם. ואני לא סותרת את... את האפשרות שגם האב השם, אבל אני מביאה את הקטע הזה מתוך הספר שלי. ויבוא אליי אבי ויאמר אליי, נלכה ונקים מצבה לימינו, ואשים את כובעי לראשי ונעלה יד בידי ואומר, הנני אבי. ונלך ונסע בית העיר, וישם אבי את זרועו בזרועי ויאמר, נלכה נשמה. ונבוא הקצה העיר, והנה אישה זקנה חופרת בגן, ויברך אבי את האישה ויאמר לה, היש בזה מה מזל? ותנח האישה את הקרדום אשר חפרה בו ותאמר, כן אדוני, מה מזל בבית? ויוחז אבי בידי ויאמר, לכי ביתי בואי החדרה. כאמור שתי תמונות מקראיות מתייצבות לעיני הקורא מרמזי הלשון המלווים את הליכתם של האב וביתו יחידתו אל מקומו של מזל. תמונת אברהם ובנו יחידו, ההולכים שלושה ימים אל המקום אשר אמר לו האלוהים, בראשית כ"ב ג', ותמונת שאול ונערו, ההולכים ועוברים נחלות ושטחים לחפש את אתונות קיש ולבסוף מתלבטים בין לך ונשובה,
בין יחדל אבי מן האתונות ודאג לנו, שמואל א' ת' ה', לבין נלכה שם אליש האלוהים, אולי יגיד לנו את דרכנו אשר הלכנו אליה. שני פעלים הופכים למילות מפתח, או למה שכינה מרטין בובר מילה מנחה. בסצנה העגנונית ובשתי הסצנות המקראיות המשמשות לתשתית. השימוש האינפלציוני בפועל הלך ובפועל בו אחראי להרגשה שההליכה אל המקום בכל שלוש הסצנות מתארכת וההגעה אליו מקבלת מימד גורלי. בהליכה של מינץ ותרצה יש לשני הפעלים נוכחות מסיבית. נלכה ונקי מצבה לימינו, נלכה נשבה. ונבוא אל קצה העיר, לכי ביתי בו יחדה, והנה דוגמאות לנוכחותם של שתי מילות המפתח בהליכה של אברהם ויצחק אל הר המוריה. לך לך אל ארץ המוריה, וילך אל המקום, ואני והנער נלכה עד כה, וילכו שניהם יחדיו, ויבואו אל המקום. גם בחיפוש של שאול ונערו אחרי אתונות קיש, יש לשתי המילים המנחות נוכחות דומיננטית. בוא יבוא אתה נלכה שמה, לך נלכה וילכו אל העיר. ועוד. בקיצור, מה שאני מוכיחה שתרצה, וראינו שיש לנו פה את אריאל הירשפלד שהוא פמיניסט אולי יותר גדול ממני, תרצה היא בעצם קורבן, בת יחידה שמועלית קורבן, אם על ידי מינצ'י, האישה המרירה הזו, אם על ידי האב ואם על ידי האם שלא תפקדה כאם. זה דווקא עמוס עוז מראה נהדר בספר התקיחות שהאם היא אם שלא תפקדה כאם. אני רוצה להביא, ואני אביא את זה בקיצור כי עשיתי את זה באריכות, איזו פרשנות חדשה, לא לגמרי חדשה, אבל לסיום של שירה. כשאני מתכוונת לסיום של שירה, אני מתכוונת לפרק אחרון, זה שאמונה ירון סיפחה אותו למהדורת 1974. כידוע, שירה התפרסם ב-1971 עם המילים, את שירה לא אראה לך, מילים ששימשו כותרת למאמר של אריאל הירשפלד. אבל אני רוצה להביא את זה ממש בקיצור, בפרק האחרון, שזה כמובן לא פרק, אלא מין הצהרת כוונות פואטיות, מה עגנון רצה לעשות. הוא רצה בעצם למזג את שירה ומנפרד הרבסט בבית המצורעים, והצהרה שעוברת כחוט השני לאורך כל הרומן, מתאדמת מאוד, נעשית אדומה ומתבלטת מאוד, דווקא לאור הפרק האחרון. בפרק האחרון הזה, בסקיצה הזאת, ששינתה בעצם את יחסינו לכל שירה. שירה בפרשנויות הייתה לילית, אנטיתזה לחווה, שירה הייתה אישה גברית, לא נחמדה, לא יפה, ופתאום, בגלל הפרק האחרון, ראינו את כל יופייה של שירה שהיא גברית ונשית בו זמנית, וכל חינה הוא דווקא בזה שהיא גברית ומנוערת מכל סטריאוטיפ נשי מכליל ומעליב. שירה האחות מגיעה לבית המצורעים, ואם אמר פה בולי שכולנו יצאנו, כלומר שדוסטויבסקי אמר שכולם יצאו מבין הכפלים של האדרת, אז אני רוצה, ועשו את זה לפניי, עשתה את זה לזיו השמיר, אני רוצה לומר שרבים מהרומנים הישראלים הנפלאים ביותר יצאו מאבני הבניין של שירה, של ביתה של שירה. וכפי שאתם יודעים, יש לה שלושה בתים ברומן הזה. הבית הראשון זה בית החולים, זה הבית שבו נפגשים לראשונה עם שירה, הרבסט והנריאטה שיש עליה לידה. הבית השני זה הבית שבאותו לילה ממש הרבסט מגיע אליה
מגיע בחדרה אל לב החוויה, על החדר הזה אני מדברת הרבה בפירוש שלי בספר, כי בחדר הזה תלויה תמונת הגולגולת של בקלין, ממש תמונת הגולגולת של בקלין, שיר המתנה, גם את זה לא אמרתי נכון? אני פה למייה לא אגיד. בכל אופן, ארנולד בקלין, הצייר השוויצי, הגרמני, הנפלא, הנשכח, והבית השלישי זה בית המצורעים, שהרסט, אחרי חודשים שהוא מחפש אותה בביתה וסובבת היא ביתה כמו הירשי בשעתו, סובבת ביתה ומחפש אותה ומחפש אותה ברחובות ירושלים, מתגלה לנו בזכות הפרק האחרון שהוא לבסוף מוצא אותה בבית המצורעים. והפרק מתחיל במילים האלה. הפרק אותו, אותה סקיצה בת שלושה עמודים. באה שירה ועמדה על העץ והביטה בעיניים תוהות כנגדה. וכיוון שראתה את מנפרד, צעקה צעקה גדולה ומרה, מה אתה מבקש כאן? ענה מנפרד ואמר לה, שירה, הן בשבילך באתי לך. הגביה שירה קולה ואמרה, משוגעת, ברח לך מכאן. אמר מנפרד, תני לי לומר לך דבר. צעקה שירה ואמרה, משוגע, לך. אמר מנפרד, בבקשה ממך, הרגעי ואומר לך דבר. אמרה שירה, איני רוצה לשמוע דברים של שוטה. אמר מנפרד בלחישה, שירה. הסבה שירה פניה ממנו ועמדה ללכת. אמר מנפרד, עמדי רגע ותשמעי, ואחר כך תלכי לך. הביטה עליו שירה ועמדה. אמר מנפרד, תני לי את ידך שירה. אמרה שירה, דעתך נטרפה עליך. אי אתה יודע מה סכנה עורבת לך כאן? נעימה מנפרד ראשו ואמר, יודע אני, יודע אני. אמרה שירה, וכן, אתה רוצה לסכן בעצמך? נתענך מנפרד ואמר, בין שאני רוצה ובין שאיני רוצה, אנוס אני. נתנה בו שירה עיניה דרך חיקור ושאלה, כיצד יש להבין את דבריך? אמר מנפרד, אין צורך בחוכמה יתרה כדי להבין את הדבר, שהדבר הפשוט מובן מאליו. מרוכרח אני שירה להיות אצלך, ואפילו אם. אמרה שירה, מה פרוש ואפילו אם? אמר מנפרד, ואפילו סופי להיות כמותך. אמרה שירה, ומה תאמר אשתך? ומה יאמרו בנותיך? אמר מנפרד, את שואלת מה תאמר אשתי ומה יאמרו בנותיי? בדבר זה הרהרתי הרבה, וגם על הילד הנולד לי מאשתי הרהרתי. אמרה שירה, ילד נולד לך? מזל טוב. אוקיי? מההמשך, אני לא אמשיך לקרוא, מההמשך מתברר שמנפרד מצא לו יום לבוא אל שירה ולמצוא אותה בבית המצורים, וזה יום בו הוא בא בנו החדש בבריתו של אברהם אבינו. ושירה תוהה, היא שואלת, לא מצאת לך יום אחר לבוא? ובעצם השאלה הזאת גם נקרא במוחי. מה מצא עגנון שקרב והחליט שמנפרד יבוא לשירה דווקא ביום שהוא יום הברית של בנו? וזה עוד לבית המצורעים, ובעצם הוא גוזר את גורלו להישאר בבית המצורעים לעולם, על אף העובדה שבשר כבשרך לא במהרה יישכח, עדיין מלחש, והדברים מאוד אירוניים, כשהבשר שלה הולך ונמק. הבשר שלה הולך ומתקלה בבית המצורעים, והוא ממשיך את קשר הבשר שלו עם שירה. אז בשר כבשרך, הוא אומר לה את זה בהמשך הפרק. ובכן, למה בית מצורעים? למה ביום מילת בנו? למה הוא ממשיך ללחש בשר כבשרך לא במהרה ישכח? פסוק שם משירו של שיר שלום שהפך להיות מוטו לחייו ומוטו לרומן שירה. וכל הדברים האלה יחד
הביא אותי לחפש תשובה דווקא בספר ויקרא. אני אעשה את זה בקיצור, מפני שהשעה מאוחרת ויש לנו עוד קטע אחר. בספר ויקרא יש לנו פרק אחד שכבר מזמן העלה את חמתי, לא רק עמוס עוז מרגיז אותי. וזה פרק י"ב בספר ויקרא. בספר ויקרא יש פרק קטנטן בין 8 פסוקים, והוא משובץ בין 2 פרקים ענקיים, פרק י"א בין 47 פסוקים לבין פרק י"ג בין 57 פסוקים. הפרק הקצר הזה הוא על האישה היולדת. אני אקרא לכם, זה 8 פסוקים. וידבר אדוני למשה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה 7 ימים כי ימי נידת דותה תטמא. וביום השמיני ימול בשר עורלתו, ו30 יום ו3 ימים תשב בדמי טהרה, בכל קודש לא תיגע, ואל המקדש לא תבוא עד מלאת ימי טהרה. ואם נקבה תלד, וטמאה 2 כנידתה, ו60 יום ו6 ימים תשב על דמי טהרה. ובמלאת ימי טהרה לבן או לבת, תביא כבש בן שנתו לעולה, ובן יונה אותו לחטאת, אל פתח אוהל מועד, אל הכהן. והקריבו לפני אדוני, וכיפר עליה, וטהרה ממקור דמיה, זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה. ואם לא תמצא ידה בישה, ולקחה 2 תורים או 2 בני יונה, אחד לעולה ואחד לחטאת, וכיפר עליה הכהן וטהרה. ובכן, אם היא יולדת בן, היא 108 ימים, בשר העורלה מקצר את דמי טהרתה, את תהליך ההיטהרות שלה ל-33 ימים. אם ילדה בת, 2 היא מנודה, ו-66 יום היא נמצאת בתהליך היטהרות. כלומר, לא פלא שאנחנו עושים בנים, הנשים. אם כי תהליך הלידה, כולנו יודעים, הוא אותו תהליך. באותו זמן האישה היא מדממת כנראה, גם כשהיא יולדת בן או גם כשהיא יולדת בת. בכל אופן כך זה היה אצלי. הפרק הבא, פרק י"ג, מדבר על מצורע. וידבר אדוני למשה ולאהרון לאמור, אדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בהרת. כלומר, כל נגעי האור המטאפיזיים האלה שמפילים עלינו חרדה מטאפיזית. פרק י"א, הפרק שלפני כן, מדבר על בשר אסור ומותר באכילה. בשר כשר ולא כשר. ואני ראיתי ששלושת הפרקים האלה, פרק י"א על הבשר המותר ואסור באכילה, ופרק י"ב על האישה היולדת, ופרק י"ג על המצורע, בעצם נמצאים ב... הרומן הזה של עגנון. הוא נתן לדינים מאוד מאוד יבשים של ספר כהנים, הוא נתן להם מבע חדש, סוגסטיבי, פסיכולוגי חדש. ומה שעושה בעצם עגנון, הוא שולח אישה שמתחילה, הוא שולח את הרבסט מאישה נידה שנידתה זמנית לאישה מנודה שנידויה נצחי. החלק הראשון, בעצם אני, כיוון שרציתי היום לקרוא ולא קראתי אלא דיברתי, אז רק אני אקרא את החלק האחרון. אני אקרא את הקטע ההומוריסטי שהנריאטה שולחת, היא הרי אימא, ועל בית יהושע יאמר, הוא הלך לשירה משום שהוא לא יכול היה, וזה ברור שהנריאטה מגלמת את האימא של בעלה. והוא הולך מהאישה היולדת, הפלדנית הזאת, שילדה 3 בנות ובן אחד, וגם משמשת אימא
הרקס, היא הולכת אליי, הוא הולך אל האישה האמיתית, אל שירה שאיתה הוא יכול למצוא סיפוק גופני וגם רוחני. אני רוצה להתחיל בביטוי ההומוריסטי, כשהנריאטה לאחר לידתה את שרה עדיין שוהה בבית החולים, וחוזרת ומבקשת מבעלה שיוכל בשר. ואכן בצהרי היום השני ללידתה של שרה, הקשר בין שירה לשרה הוא קשר ברור, כן? שיר ביום שנולד הרומן שלו עם שירה נולדת איתו שרה. ויכול להיות שיש פה מסגור תמטי, כי ביום שנולד בנון הוא חותם את יחסיו עם שירה לעולמי. כדי לעשות את רצון אשתו נכנס הרבסט לבית אוכל שנשתבח במאכלה וזימן לו סעודה של בשר. מיום שהתקינה עצמה הנריאטה לבית החולים לא נהנה כמאותה סעודה. יודעת אישה נפש בעלה יותר ממנו, שהרי שלחה אותו לאכול בשר. אין ספק שהאמירה זו היא בבחינת רמז מטרים לעובדה שהנריאטה הנבגדת דוחפת את בעלה יותר ויותר לזרועות האישה שאיתה הוא מגיע להנאת הגוף והבשר וגם הרוח. כל הרמזים המיניים נסים בטרמינולוגיה של תזונה המתפקדת בשני מישורי משמעות. ואתה אשאלך, פרד, עשית מה שפקדתי עליך? שואלת הנריאטה את מנפרד, את מנפרד, כשהוא מגיע לבית החולים לבקרה, לאחר שסעד סעודת בשר ערבה לכך. מנפרד נבהל מהשאלה, מפני שחוץ מאכילת הבשר הוא גם ידע ביממה האחרונה את בשרה של שירה, והשורה בשר כבשרך, לא במהרה היא שכח, הוא רודפת אותו מאז. מה פגדת? שאל מנפרד בבעלה. בהלתו של הרץ שמה מתכוונת אשתו בעקיפין לתאוות בשרים אחרת, היא לשווא, מפני שהנריאטה ממשיכה להתכוון לאוכל. הקורא הקולט בחיוק את כפל המשמעות המתהדהד מדבריה של הנריאטה, ובעיקר נחיתותה של הנריאטה מתבלטת בסיטואציה